ערב טוב לכולם. ברוך השם, אנחנו עכשיו מסיימים את השבתון הנפלא הזה שהיה לנו פה באנטוורפן. עכשיו סיימנו את השיעור נשים, שגם כן היה מאוד מוצלח. דברים שצריכים להתחזק בהם בקהילה ובפרט לנשים. ועכשיו כאן שיעור גברים בעזרת השם. ננסה לדבר גם בדברים שצריכים לחזק פה. יש לנו כלל שאדם מברך ברכת שהחיינו על הנאה שבאה לו, על טובה שבאה לו, על פרי חדש שהוא אוכל, על בגד חדש שהוא לובש, על בית חדש שהוא עובר אליו, על תלית חדשה. יש כל מיני מנהגים לברך שהחיינו. אדם שהיה בבית האסורים, אסיר, נגיד שישב בבית הסוהר כמה שנים, האם הוא מברך שהחיינו כשהוא יוצא מבית הסוהר? מה אתם אומרים? הגומל כן, אנחנו לא שואלים על הגומל, שואלים על שהחיינו. הוא עכשיו יצא לחופש, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שיצאתי לחופש. מה יכול להיות? מה, פרי? אדם אכל איזה פרי, אני יודע מה, סטאר פרוט. זה יותר חשוב מלצאת אל החופש? קנה איזה חולצה ב-$15, מברך על זה שהחיינו, או על איזה חליפה. ועכשיו ישב 10 שנים בבית הסוהר, וסוף סוף רואה אור יום. יכול ללכת לאשתו, לראות את הילדים. מברך שהחיינו או לא? לא. למה לא? התשובה רבותיי, אין מברכים אלא רק על טובה שבאה, כגון יום טוב, בגד חדש, פרי חדש. עגונה שקיבלה גט מברכת שהחיינו או לא? אינה מברכת שהחיינו, כי על זה שנפטרים מצרה לא מברכים שהחיינו. על דבר טוב חדש שבא מברכים שהחיינו. על זה שהצרה הלכה לא מברכים שהחיינו. למה? מה הפריע לחכמים שיברכו שהחיינו על צרה שהלכה? מה? הרי מה פירוש המילים? שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אז מה שקר בזה? סוף סוף שזכיתי להגיע ליום הזה, שהלכה ממני הצרה, שהלכה ממני המחלה, שקיבלתי גט, התפטרתי מאותו אחד. מה הבעיה? אחד היה עושה לו מתי שהוא רוצה, יגיד שהחיינו עם זה ככה. על כל אחד דבר קטן, נפל לי איזה... לא, התאמצתי. הרב שואל על חכמים, למה לא תקנים? לא, הוא עונה על חכמים. אומר, אם חכמים היו מתקנים, אז בעצם כל רגע בן אדם מתפטר מאיזה צרה. כן? כן? אז לא, היום היינו אומרים 700 פעם שהחיינו. יכול להיות שבאמת זו הסיבה. שהיה באמת כל רגע התפטרת מאיזה צרה. אז 20 פעם בשבוע תברך שהחיינו. אז מה הבעיה? אז תברך 20 פעם ביום שהחיינו. מה הבעיה אז? אם אדם מניח 10 פעמים ביום תפילין, הניח, הוריד, עלה, חזר, חזרה, עוד פעם הניח, מברך או לא? הוא הסיח את הדעת. ברור, יצא החוצה, הסיח את הדעת. נכנס בשירותים, זה הפסק, אי אפשר להיכנס שם עם תפילין. יוצא, מברך מחדש. הלך עכשיו, חוזר, שם נגיד עוד פעם תפילין במנחה. יכול כל היום לשים, להוריד, לשים. 10 פעמים יברך, תלית אותו דבר. תלית אפילו נפלה בלי כוונה, החליקה לו על הרצפה, כל עוד הוא לא הצליח לתפוס את זה, זה עוד חצי עליו, נפלה לו לגמרי התלית, הוא צריך לברך מחדש, זה מצווה מחדש עכשיו. יום כיפור, ששמים עכשיו במנחה לפני הנעילה, באים עוד פעם מתעטפים, עוד פעם מברכים. אז מה הבא? אני מברך 10 פעמים, מה יש? מברך כמה שיותר. בכלל, כל העניין הזה של ברכה לבטלה, זה דבר שצריך להעמיק בו מאוד מאוד לעומק. מה כל כך הפריע לחכמים שהם פסקו שיש כזה דבר ברכה שאינה צריכה?
מה הבעיה? הרי כתוב בעשרת הדיברות, לא תישא את שם השם לשווא. על מה באמת מדובר? מדובר על, על מה? אדם שנשבע בשם השם לשווא, שבועה, עושה שבועה, ומשקר. פעם הגנבים למשל היה להם יראת שמיים. מה, איך אפשר להיות גנב וירא שמיים? אפשר גם יותר גרוע. יש איזה אחד שהיה הגנב הכי גדול בעיר. הכי גדול. יום אחד הוא בא באמצע היום, נכנס לבית הכנסת, זמן שהגבאי מנקה, שוטף וכו'. פתאום הגבאי רואה, הגנב הגדול נכנס לבית הכנסת, בא לארון הקודש, ככה, פותח את האכל, חבק את הספרי תורה עם דמעות, ריבונו של עולם, תן לי בבקשה רוח הקודש, תן לי רוח הקודש. הגבאי, הקצת צערות שנשאר לה על הראש, גם הם נפלו. הוא בוער, בוער בתוכו, רוח הקודש אתה רוצה? רמאי גנב, קודם כל תהיה בן אדם, אחרי זה תדבר על רוח הקודש. הגבאי כבר לא יכול היה לסבול, יצא, אומר לו, תגיד, מה אחד גנב כמוך רוצה רוח הקודש? אז הוא לא מכחיש שהוא גנב, לא יודע, כולם כבר יודעים שהוא גנב. הוא לא מנסה, למה אתה מדבר ככה? אלא מה? הוא אומר לו, אני אסביר לך למה. שאני בא לשדוד את הבתים באמצע הלילה. אני נכנס ככה בשקט. עכשיו שאנשים ישנים, אני צריך לחפש איפה הם מחביאים את הכסף, את התכשיטים. אז אני מתחיל לפתוח מגירות, מחפש תחת לשטיח, בארונות. לפעמים אני עושה קצת רעש, פתאום הבעל מתעורר, הוא יכול לבוא אליי עם סכין. עכשיו הוא יבוא אליי עם סכין, מה יקרה? אני אשבור לו איזה כיסא על הראש, אני בסוף יבוא לידי רצח. או הוא ירצח אותי, או אני ארצח אותו. לכן אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי רוח הקודש, שאיך שאני נכנס, ישר אני אריח איפה התכשיטים. לשם שמיים, שלא יבוא לידי עבירה יותר חמורה. צדיק, הוא כבר קרא לו צדיק. הוא אומר הרב, הגבאי סיפר את הסיפור לרב, אז הרב אמר, תראו מה זה יהודי. הוא מאמין שיש בורא לעולם? מאמין. הוא בא לבית הכנסת, לא. הוא מאמין שבורא עולם יש כזה מושג שנקרא רוח הקודש? מאמין. הוא מאמין שהתורה זה דבר קדוש? מאמין, הנה חיבק את התורה עם דמעות. כל זה הוא מאמין, אבל להאמין שהשם יפרנס אותו ביושר, זה הוא לא מאמין. איך זה יכול להיות? אז יש לך יראת שמיים או אין לך יראת שמיים? מה הולך פה? אם אתה באמת מאמין בהשם ובתורה ובא לבית הכנסת ובוכה ויש כזה דבר רוח הקודש, איך ייתכן שאתה מתעלם מלא תגנוב? התשובה לכך, רבותיי, לפני 3,300 שנה הקדוש ברוך הוא הכתיב למשה רבנו את התורה, ואז יש פסוק אחד שהקדוש ברוך הוא הגיע אליו ומשה עצר אותו. משה לא הסכים עם הפסוק הזה. הוא עצר את הקדוש ברוך הוא. באמצע שהוא הכתיב לו, משה עצר את השם. איזה פסוק? איזה פסוק בתורה משה התווכח עם השם, אמר צריכים לכתוב את זה אחרת. משה אמר להשם על הפסוק, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תכתוב, נעשה בלשון רבים, אדם כצלמנו, כאילו יש יותר מאלוה אחד, חס ושלום, נכון? מה זה נעשה? כאילו עכשיו יש כמה אלוקים שמתייעצים ביניהם, בואו נעשה בן אדם. אתה תיתן את הרגליים, אתה תיתן את הידיים, אני אתן את הראש, כן? נעשה אדם כצלמנו, כדמותנו. אז משה נבעל, לשם שמיים. הוא אמר, ריבונו של עולם, הפסוק הזה יתאה הרבה אנשים. הוא יביא אנשים לידי כפירה. אז הקדוש ברוך הוא ענה למשה תשובה מאוד מוזרה לכאורה. הוא אמר לו, תכתוב, הרוצה לטעות יבוא ויתאה.
ככה השם ענה לו. מי שרוצה לטעות, מה זה מי שרוצה לטעות? אתם מכירים בן אדם בעולם שרוצה לטעות? בכל דבר שהוא. בביזנס, מי שרוצה לטעות? לא. בכביש, מי שרוצה לטעות? לא. בבחירת שידוך, מי שרוצה לטעות? לא. יש משהו שבן אדם רוצה לטעות בו? ככה השם עונה. השם אומר, הרוצה לטעות, יבוא ויתאה. הוא כבר ימצא על מה לטעות. אוי, אל תדאג, תכתוב. במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא אמר למשה יסוד חשוב מאוד מאוד על החיים שהרבה לא יודעים אותו. הרבה טועים בו. אנחנו תמיד חושבים, במיוחד אלה שמחזירים בתשובה, למה האדם לא חוזר בתשובה? כי אין לו תשובות לקושיות. יש לו קושיות שמפריעות לו. עוד הוא לא קיבל תשובות לשאלות. אז בגלל שיש כביכול כל מיני סתירות או דברים שלא מסתדרים לו, אז הוא איש אמת, ולא שכנעו אותו שיש בורא לעולם והתורה היא אמת, ממילא הוא חי כמו גוי. נכון? ככה חשבנו. אני עכשיו יבוא ויתן לו תשובות. הנה, תראה שאחרי חודש הוא יחזור בתשובה. הוכחנו לו, הנה, יש בורא לעולם, יש אמת, יש שכר ועונש. ככה כולם חושבים. אבל הקדוש ברוך הוא לא אמר ככה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, מי שבוחר לטעות, הוא כבר ימצא במה לתלות את זה. יוצא הפוך ממה שחושבים. קודם כל בן אדם מחליט לעשות עבירות וללכת אחרי התאוות, ועכשיו הוא חושב איך לתרץ את זה. הרב לא ענה לי, הדתיים גנבים, למה הבשר עולה פי שלוש? למה הדתיים לא מתרחצים? למה הם לא משרתים בצבא? כל הסיפורי סבתא האלה שהם מספרים כל היום וכל הלילה. כאילו שהם כולם מתרחצים וכולם בצבא וכולם ישרים. סתם, תירוצים. ומה הם כל הטובים? פעם שמעת שהם משבחים גם מישהו? רק רע. מה הם כל הטובים? ומה הם כל הישרים? ומה הם כל אלה שמוסרים נפש? ומה הם כל אלה שכן מתרחצים? ומה עם כל מיני דתיים שכן היו בצבא? ומה עם כל מיני מיליארדרים דתיים שמשלמים מיליונים של דולרים כל חודש מיסים? אלה אף פעם לא בחדשות. אף פעם. ואם הם היו יודעים כמה תרחה יש עד שבשר כשר מגיע לבית של בן אדם, אז הם היו מבינים למה זה עולה כפול. אתה משווה בשר נבלה לבשר שחיטה עם כל הבדיקות וכל מה שעושים? פעם איזה אחד אמר לי, כבוד הרב, בשר כשר לא שווה כלום, לא טעים, יבש. אומר לי, לא עסיסי, אני אקח אותך לפיטר לוגר. אתם יודעים מה זה פיטר לוגר? מקום שמוכרים סטייקים גויים במנהטן, כל סטייק ככה בעובי של צמיג של אוטו, מארגנטינה, אני שוקל קילו, הסטייק. ככה מלא, עסיסי, רק אתה חותך כמו חמאה, כל הצלחת מתמלאת ברוטב, מרוב שהוא עסיסי. אני, מה אתה, לא צריך אפילו סכין, עם המזלג אתה יכול לחתוך אותו. ככה הוא מספר, מתרברב. אני אוכל, לפעמים אני הולך מקומות, בר מצווה הזה, מביאים לי כשר, כאילו סוליה של נעל. ככה, לא נחתך, אין אותו דבר. אמרתי לו, בוא אני אסביר לך למה. אתה מוכן? אמרתי לו, תשמע טוב. איך הגויים הורגים את הפרות? שמים 100 פרות על רצפה מברזל. הרצפה הכל ברזל. יש להם וולטג' מתח גבוה, מעלים ל-500. הפרות מתחשמלות, ככה, נופלות, מתות. מורידים את הווליום, עכשיו יש לך 100 גופות על הרצפה, נבלות. כולם נבלות. עכשיו צריכים לעבור אחד-אחד. לחתוך את הראש, לפתוח את הבטן, לפתוח את הזה, להוציא את כל הקישקט, כל מה שבפנים. יש פה מסעית שלמה ממלאים, מבטן של פרה. מרוב שיש בפנים זוהמה ולכלוך.
עכשיו ששטפו עם הצינור והורידו את האור והורידו את הראש והורידו את הרגליים, חתכו את כל זה, זרקו, פותחים עכשיו הכל ולאט לאט חותכים לפי חתיכות ומביאים את ההוק ותולים, וכן, שוטפים את זה ושולחים את זה, ואחר כך עוד פרה ועוד. בינתיים יש פרות, 7-8 שעות הן ככה שוכבות. בינתיים בבטן של הפרה יש אולי 4-5 דליים גדולים מלאים בשתן ובדם. שתן של הפרה, פרה יש לה הרבה שתן, כן? והרבה דם גם, ככה ששוחטים פרה, ראיתם כמה דם יורד? כמו מפלי הניאגרה. אני בכלל לא מבין איך אפשר להיות שוחט. אני רק, זה אחד תלמיד שלי, הלך ללמוד שחיטה, נתנו לו לשחוט, הוא סיפר לי רק איך זה נראה, התעלפתי. כמעט התעלפתי כך. רק מהסיפור שלו, הוא אומר, סכין כזו גדולה, כאילו שפכת עכשיו חבית ענקית, ככה נשפך הכל. מה זה, נורא והיום, אין אפשר. בכלל, זה לא יאומן, כמו דאש. ראיתם את דאש חותכים לאנשים את הגרון? זה לא יאומן. זה צריך אומץ להיות שוחט. כל זה נשפך ועוד הבטן מלאה בהמון, המון המון. אנחנו צריכים לפתוח. בינתיים כל השתן והדם נספג בבשר. הפרה היא כבר כמה שעות פה זרוקה. זה כמו מרינדד, כמו שתיקח סטייק עכשיו, תשים אותו כל הלילה בתוך שתן. מה יהיה מחר? הוא יהיה מאוד עסיסי. שאתה בפעם הבאה בא לפיטר לוגר וחותך את הסטייק והוא עסיסי, תזכור שזה הכל שתן ודם. הוא עושה ככה, הרסת לי, בא לי להקיא. אמרתי לו, אתה מבין, הקדוש ברוך הוא אמר, תשחט ישר, תשים הרבה מלח. המלח מוציא את כל הרוטב, כל הדם, כל הזה, מנקה את הכל מהנפש. לא תאכלו את הדם, כי הדם הוא הנפש. והאלה, כל הגיבורים רוצים לחסוך איזה כמה דולרים ביום לאכול בשר טרף, או כל מיני מאכלות אסורים, והם לא מבינים איזה נזק הם עושים לנפש ולנשמה שלהם. אתם יודעים, יש כלל, פלא פלאים. איך ייתכן שלפעמים אתה מדבר עם חילוני והוא לא תופס כלום? איך זה ייתכן? אתה מדבר איתו. דברים כל כך ברורים והוא לא משתכנע. איך זה יכול להיות? התשובה היא, רבותיי, הוא אוכל מאכלות אסורים. אני אביא לכם ראיה. אצלנו בסמינרים באים כל מיני חילונים. חלק מהם באים בעל כורחם, הם לא באמת רוצים לבוא, אבל האישה משכה אותם בכוח. או שהוא משך את אשתו בכוח. אז היא באה, או הוא בא, אבל אין להם ברירה, הם באים כי אין ברירה, כן? אז הם לא מעוניינים לשמוע את הדרשות, הם יוצאים, נכנסים, יושבים בלובי של המלון, סיגריה בחוץ, הם לא באמת מקשיבים. בקצת שהם נכנסים, הם מתווכחים עם המרצה ביום הראשון, ויכוחים, מה פתאום, הכל שקר, זה. ביום השני הם כבר פחות עושים רעש. ביום השלישי, פלא פלאים, הם כבר רוקדים עם הרבנים, עם ציציות עליהם, כיפה, כן, אשרנו, מעגלים, ככה. איזה, לפני יומיים, קיללת את הכל, הרבנים והדתיים. פתאום עכשיו, יום ראשון כבר, סמינר התחיל יום שישי בצהריים, יום ראשון בערב, כבר הוא שר. עבדו את השם בשמחה. אז אתה אומר, זה ימות משיח, מה הולך בו? הוקוס פוקוס? פשוט מאוד, רבותיי. ביום הראשון שהוא הגיע לסמינר, כל הדם שיש לו בגוף זה הנפש. הדם הוא הנפש. הכל מיוצר מטרף. אוכל טרף. אוכל שהוא נגד בורא עולם. הרגו את הבהמה הזאת לא כמו שהשם אמר. אז יש פה טומאה גדולה מאוד לנפש של האדם. זה מטמא אותו. איך רש"י אומר, מי שאוכל תולעים ושרצים ושקצים, כתוב ונתמתם בהם, אומרת הגמרא, אל תגיד נתמתם, אלא נהיית מטומטם. מטומטם זה לא אומר שאין לך שכל, אתה יכול להיות פרופסור למתמטיקה. אתה יכול להיות אלוף העולם בשחמט. אלוף העולם בשחמט. עורך דין הכי חריף בארץ. מטומטם
מבחינת שכלית אתה לא. שהתורה אומרת מטומטם, מה היא מתכוונת? אין לך את היכולת להבדיל בין טוב לרע מבחינה רוחנית, לא מבחינה פיזית. מבחינה פיזית הוא יודע, קוקה קולה יש בזה רעל. הוא יודע. הוא יודע הרבה דברים. על העולם, מתמטיקה, פוליטיקה, הכל הוא יודע. ביזנס. אין שום בעיה, אתה יכול לאכול כלבים ואכברים ולהיות גאון במתמטיקה. אין שום סתירה. זה לעולם לא ישפיע עליך בידע חילוני. אבל שזה מגיע לידע רוחני, כל מה שאתה מסיק מסקנה זה תמיד הפוך מהאמת. תמיד הפוך. רואים את זה כל הזמן. רק הם באים למלון, מתחילים לאכול אוכל כשר, הכל כשר. הלחם כשר, האורס כשר, הבשר, הדגים, הכל כשר, החס הנקייה, אין תולעים, הכל 100%. לאט לאט הדם הישן נעלם מהגוף ודם חדש מיוצר. כמה זמן לוקח? מינימום 6 שעות, כן? עד שאוכל מתעכל, אז נהיה דם. אבל גם לוקח כמה שעות עד שהדם מתחלף, כן? אחרי יום וחצי יומיים, כל הדם בגוף זה דם חדש כבר. זה דם שנוצר בדיוק כמו שהשם אמר. הכל משתנה. הנפש התחלפה. מה זה הנפש? יש בנשמה של האדם 5 חלקים. יש נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. 5 חלקים. נפש זה אדם, זה כולם יש להם, יהודים, גויים, בעלי חיים, לכולם יש נפש. הנפש זה מה שמחבר את הרוח ואת הנשמה לתוך הגוף, זה הנפש. ברגע ששופכים את הדם, הנשמה תצא מהגוף, אין לה ברירה. בלי דם בגוף, הנשמה לא יכולה להיות בתוך הגוף. הנשמה יכולה להיות בגוף רק שיש דם, כי כאילו זה כמו מין דבק שמחזיק את הנשמה בתוך הגוף. הדם נשפח, הנשמה דולפת החוצה. ככה השם עשה את העולם. עכשיו, לחיות גם כן יש נפש. ברגע שאתה אוכל אותם, ואתה מכניס את הדם שלהם אליך, וזה לא לפי שחיטה, זה בלי לשים מלח, בלי מליחה, בלי כל זה, אז אתה נהפך בעצמך לבעל חיים, לבהמה. כי כל הנפש שלך נהייתה של בהמה. התולעים שאתה אוכל, הבשר הטרף, מטריף לך את כל הקדושה. לכן שאתה שומע דברי תורה, בדרך כלל 5 דקות אתה רוצה לקום וללכת. יש עליך קליפות שמונעות ממך לראות את האור של הקדוש ברוך הוא ושל התורה. אבל אחרי שמתחלף לך אדם בגוף, פתאום אתה רואה את הדברים אחרת לגמרי. זה מדהים, פשוט מדהים. זה גם דרך אגב מסביר למה יש כל כך הרבה שמאלנים בארץ? באיזה עם חצי מהמדינה משתפים פעולה עם האויב? איזה מדינה? אתם ראיתם עוד מדינה שחצי מהמדינה, נגיד במצרים, 70 מיליון מצרים. ראיתם 35 מיליון מצרים משתפים פעולה עם ישראל ומדברים בעד היהודים? אין 100 כאלה בכל מצרים. אין. אין כזה דבר. אין בסוריה, אין בעיראק, אין באף מדינה, אין באף מקום. אפילו באירופה. נכון שיש את הליברלים ואת אלה וכו', אבל בצורה כזאת שהם יבואו וידברו בעד המחבלים, תנו להם את פריז, תנו להם את הכל, אין כזה דבר. רק אצל היהודים יש כזה דבר. רק היהודים נלחמים בעד הערבים. איך זה יכול להיות? התשובה היא, כי כל הוויכוחים בין העמים זה ויכוחים פוליטיים, זה לא שייך לרוחניות. ארגנטינה ואנגליה מתווכחים על איזה אי, זה ויכוח פוליטי, כמו 2 שרבים על כסף, זהו. זה לא שייך לדת עכשיו, זה לא שייך לרוחניות. אבל אצלנו, שהתורה מזהירה אותנו לא לרחם על אכזרים, לא לבגוד בעם שלך, התורה מלמדת אותך שישמעאל פרא אדם והוא סכנה לקיום שלך. מי שאוכל טרפות, הכל מתהפך אצלו. פתאום הוא רואה שאנחנו הם הרוצחים. אנחנו כובשים. אנחנו מייסרים אותם. הם המסכנים. זה טבעי שהם מתפוצצים והורגים ילדים. מה אתה מצפה?
לקחת להם את תל אביב ואת חיפה ואת יפו, מה רצית, שיתנו לך סוכריה על מקל? יקבלו אותך עם אורז? ככה הם מדברים. למה הם מדברים ככה? כי אין להם תורה. הם לא יכולים לקלוט תורה, כי הם כל היום אוכלים טרף. אז הכל אצלהם מצטייר הפוך מהאמת. תאכיל אותם שבוע כשר, תראה איך הם מפסיקים להיות שמאלנים. איך אני יודע? באו אצלנו הרבה בחורים לישיבה כאלה. כמה זמן לוקח להפך משמאלני לימני? זה בדרך כלל לוקח כמה חודשים, לא? זה תהליך. 3-4 ימים בישיבה, פתאום הוא כבר מדבר כמו כהנה. ואף אחד לא דיבר איתו פוליטיקה בכלל. מה קרה? התומה יצא ממנו. פתאום הוא מבין ארץ ישראל שייכת ליהודים. מה פתאום כובשים? אלפי שנה אנחנו בארץ. פתאום הוא מבין, בכלל מעולם לא היה עם כזה פלסטיני. פתאום ייצרו לנו עם, פלסטינאים. מתי היה כזה עם? מתי היה להם מדינה? מתי היה להם דגל? מתי היה להם צבא? מתי היה להם המנון? פעם היה בהיסטוריה מדינת פלסטין? איפה היה כזה דבר? זה הרומאים קראו לארץ ישראל פלסטינה. לפני 2000 שנה, על שם הפלישתים שהיו שם, לא על שם הערבים. כל הפלסטינאים האלה זה מצרים, סעודים, עיראקים, ירדנים, זה מה שזה, מה? פתאום עשו אותם עם, פתאום הפכו אותם למסכנים. למה? ברגע שאין לך תורה, אתה אוכל מאכלות אסורים, כל מה שאמת נראה לך שקר, כל מה ששקר נראה לך אמת. למשל, אחד הדברים שמעצבן אותם זה שחרדים לא הולכים לצבא. למרות שזה כבר לא כל כך נכון, כי הרבה כן הולכים. אבל אלה שלא הולכים ולומדים תורה, הורג אותם. הם רואים חרדי שלא הולך לצבא, הם שונאים אותו יותר ממה שהם שונאים ערבי. ממש ככה, אני מדבר איתם, אני רואה את השנאה שלהם. לא של כולם כמובן, אבל הרוב ככה מדברים. למה הם מדברים ככה? בתורה כתוב שהקיום של העולם זה בזכות אלה שלומדים תורה. ובוודאי הקיום של עם ישראל. בלי תורה אין לעם ישראל קיום בכלל. בתורה כתוב שאפילו בזמן יהושע שהלכו להילחם, חצי היו יושבים ולומדים תורה. והחצי השני הולכים להילחם. בלי ללמוד תורה לא הולכים להילחם. בתורה כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא ברית התורה שלומדים מסביב לשעון, אין לעולם קיום. העולם חוזר לתוהו ובוהו. הם לא רק שלא מכירים טובה לאלה שלומדים תורה שבזכותם הם חיים, והרי כתוב בתורה שאברהם אבינו, ראינו את זה אתמול בפרשה, אברהם אבינו, הוא נלחם בשביל סדום ועמורה, שהקדוש ברוך הוא לא יחסל שם את הצדיקים. הוא לא נלחם בעד הרשעים. התספה צדיק עם רשע, שופט כל הארץ לא יעשה משפט. זאת אומרת, אברהם חורה לו, איך הקדוש ברוך הוא ישמיד את כל הערים האלה, ויש שם בטח גם צדיקים, לא? השם אמר לו, אם יש שם צדיקים, אני לא יהרוג אותם, ואני גם ישאיר את כל שער העיר. זאת אומרת, בזכות מה כל העיר ינצלו ממוות? בזכות כמה צדיקים שיש שם. 10 צדיקים יצילו מיליון רשעים ממוות. בזכות מי הרשעים חיים? בזכות הצדיקים. זכות הצדיקים מגנה על כל העיר. מעשה שהיה רבי גזר, הקיסר בזמנם, הוא רצה שהיהודים יכינו לו שרשרת, ככה משהו מפואר מזהב. בא רבי, אמר, מי שלומד תורה לא צריך לשלם על התכשיט. רק אלה שעובדים ישלמו על התכשיט. באו כל אלה שעובדים, התעצבנו, מה זה? אלה יושבים לומדים תורה כל היום, ואנחנו עובדים כמו חמורים, ואנחנו נקנה לגוי הזה תכשיטים? למה הם לא משלמים גם? מיסים, כולם צריכים לשלם. רבי אמר להם, הם פטורים. אתם עובדים, אתם תשלמו. מה הם אמרו לו? אם אתה לא תשנה את הגזרה, אנחנו קמים מחר ועוזבים את העיר. נראה אתכם מה תעשו בלעדינו. מה תעשו בלעדינו? אנחנו פה שומרים על העיר, משלמים, מנקים, מסדרים, בונים. אתם בישיבות שלכם, מה תעשו בלעדינו? אנחנו מפרנסים אתכם. ככה הם אמרו לו. אמר להם, אין שום בעיה, תקומו ותעזבו את העיר.
חצי מהאנשים שעובדים למחרת קמו ועזבו את העיר. צריכים לזכור שאז היה קל לעזוב את העיר, לא כמו היום. מה היה לבן אדם? בית, צריף, מעץ, כמה קרשים, קצת זפת, זהו, זה היה הבתים, זה לא כמו היום, ארמונות, 3 שנים לבנות את הבית, זה לא היה ככה, כן? אין חשמל במילא, אין אינסטלציה, אין כלום, סתם. זה אין רצפה, אין שיש, אין שירותים, אין מקלחת, אין כלום. רק צריף ומיטות ושולחן וכיסאות, זהו, זה מה שהיה. מעמיסים את זה על העגלה וסוס, הולכים למקום אחר, בונים בית חדש, זהו, חיים קלים היה אז. קמו חצי מהעיר ועזבו. באו החצי שנשארו לרבי, אמרו לו, מה איתנו? מה, עכשיו אנחנו נשלם גם את החצי של אלה שעזבו? לא מספיק, לא משלמים על הפרזיטים, עכשיו נשלם גם על אלה שברחו, על השפנים? אמר להם, כן, אתם תשלמו את הכל. אלה בכלל התעצבנו, מה זה? איזה מין פסק זה, כבוד הרב? זה מה יש? גם אנחנו נקום ונלך. אמר להם, תפדלו, אדרבה, קומו ותלכו. הם עשו יד אחת, כולם בפייסבוק, לשון הרע, איזה רב זה, פנאט, זה לא פייר, יאללה, כולם עוזבים את העיר. קמו למחרת, עזבו את העיר. שעה, שעתיים אחרי שכולם יצאו, הגיע איזה חייל רומאי. באתי לבשר לכם ליהודים בשורה טובה, הקיסר ביטל את הגזירה. לא צריכים את התכשיט. התכשיט הזה היה עולה המון כסף. משהו, עבודת יד. ביטל את הגזירה. אמר להם, רבי, אתם רואים רבותיי, מי שהביא עלינו את הגזירה זה כל אותם רשעים. ועכשיו הם רוצים שאנחנו נשלם כדי להציל אותם מהגזירה שהם הביאו עלינו והם מאשימים אותנו. הבנתם? תלמיד חכם פטור מלשלם מיסים, פטור משמירה על העיר. אם הוא עושה ביזנס, הוא מגיע לשוק, כל בעלי הבסטות חייבים לסגור את הסחורה שלהם עד שהוא מוכר את הסחורה שלו, אחרי שהוא הלך מותר להם לפתוח. זה הדינים, והם לא יודעים. למה תלמיד חכם פטור מהצבא? הרי הצבא שומר על העם, לא? בלי צבא היינו מתים מזמן כבר. תאר לך שלא יהיה צבא. יבטלו את הצבא לאיזה 2-3 שבועות. מה יעשו לנו הערבים? אני לא צריך לספר לכם, בואו לא נחשוב על זה אפילו. אז בלי הצבא אין קיום, נכון? הרי אנחנו לא מטומטמים, אנחנו יודעים שאם לא יהיה צבא, כולנו נמות תוך יומיים. יודעים את זה. אז מה נהיינו גיבורים עכשיו? מדברים, מדברים, גבוהות, גבוהות. חייבים צבא, בטח חייבים. למה חייבים צבא? כי 80% מהעם מחללי שבת. חייבים צבא. 80% לא מאמינים בהשם, או שאומרים שמאמינים, אבל לא באמת מאמינים. 80% אוכלים טרף. חצי מהעם עובדי עבודה זרה. 70% מהיהודים מתחתנים עם גויים. לא מכירים טובה לקדוש ברוך הוא. יש אנשים כבר לא עושים ברית מילה לילדים שלהם היום בארץ. יש אנשים לא מוכנים לשים מזוזות בבית. אז מה אתה רוצה? אם לא יהיה לנו צבא, בטח שישחטו אותנו. אתה מאמין שאתה עושה הכל, כוחי ועוצם ידי, אז אתה גם תשמור על עצמך ותשים צבא ותעבוד 20 שעות ביום. למה? כי אתה לא מאמין בי. הרי יש כלל בחיים. התורה לימדה אותנו יסוד חשוב, זה הרבה לא מבינים. כמה שאתה בוטח בי יותר, אני עושה בשבילך יותר. כמה שאתה בוטח בי פחות, אתה עושה בשביל עצמך יותר. זה הכלל. אם אתה בוטח בי 20% ובוטח בעצמך 80%, אני עוזר לך בדיוק ב-20%. 80% אתה תעשה, לך תעבוד 10 שעות כמו עבד. אם אתה בוטח בי 50%, אני עושה בשבילך 50%. אם אתה בוטח בי 2%, אני עושה בשבילך 2% ותעבוד 3 עבודות ביום. וגם כן לא תגמור את החודש. ויהיה לך כל הזמן מינוס. למה? כי אתה השארת לי רק 2% ולעצמך 98%. זרוק עליי את השאר, אני עושה את הכל בשבילך. אשלך יהבך על השם והוא יחלק אליך. זרוק הכל עליי ואני כבר אטפל לך בהכל. אבל יש כאן נקודה שחייבים להבין. יש הרבה אנשים שאומרים, אני מאמין, הכל מאת השם.
נכון? מה, אתה מכיר דתי שלא אומר את זה? אין דתי שלא אומר את זה. כל הדתיים אומרים, הכל מאת השם, פרנסה משמיים. כולם אומרים את זה. כמה באמת מאמינים לזה? כמה? כמה הדתיים שגנבו להם כסף ישבו בשקט ולא עשו כלום? אמרו, ריבונו של עולם, אתה זמנו פרנס לכל. מגיע לי, תחזיר לי. לא מגיע לי, כפרת אבונות. כמה כאלה יש? אני פעם, אחד גנב לי הרבה כסף. אז באתי לאיזה רב במונסי, שהוא בעל אמונה, אבל משהו מביל. מביל. איזה אמונה יש לו. זה בן אדם שמסוגל עכשיו איזה מסכן לדפוק לו בדלת, הוא לא מכיר אותו, לא ראה אותו מעולם, בוכה לו על המצב, במקום הוא נותן לו $10,000. במקום. כך, הנה, כל מה שאתה צריך. אחד בא אליי, אמר לי, אמרתי לו שאני מאכיל עניים ברמת בית שמש, ולא הצלחתי לאסוף את הכסף, ופסח עוד 3 שבועות, אמר לי, כמה חסר לך? אמרתי לו, $50,000. אמר, על המקום נתן לי צ'ק, $50,000. זה כזה בן אדם. אמונה מבהילה אצלו. מבהילה. באתי אליו, אמרתי לו, עכשיו תראה, יש לי מסמכים, עורכי דין, הכל, מוגן, הכל מה שצריך, צ'קים. נלך לבית משפט, אני אנצח. עיקולים, כל מה שצריך. מה הוא אומר לי? הפתיע אותי. אומר לי, מה פתאום שתלך לבית דין? בית דין של יהודים מדובר. מה פתאום שתלך לבית דין? אני אומר לו, אז לאן אני אלך? לבית משפט של גויים אני לא יכול ללכת, אני אלך לבית דין. אומר לי, בית דין זה לקטני אמונה. זה לאנשים שאין להם אמונה בהשם. אמרתי לו, חצי מהתורה זה בית דין. בבא מציע, בבא בתרה, בבא קמה, כל מיני מסכתות. הכל זה דיני ממונות הרבה, מה? נכון? שולחן ערוך, חושן ומשפט. יש הרבה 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 דינים בתורה על מה קורה על דיני ממונות, כן? אמרתי לו, חצי מהתורה זה רק על דיני ממונות. מה הוא ענה לי? הוא אומר, התורה חייבת לתת תשובה גם לאנשים שאין להם אמונה. התורה זה לכל סוגי היהודים. יש גם יהודים שאין להם אמונה. ואם לא תיתן להם ללכת לבית דין שיפסקו, זה יביא לרצח. יתחילו להרוג אחד את השני של כסף. אז הולכים לבית דין, והבית דין פוסק, ומקבלים את הגזרה, זהו. אבל אתה מוסר דרשות ברבים, אתה רוצה לעמוד בבית דין כמו איזה טמבל, לפקוט על כסף שגנבו לך וזה, ובסוף יגידו, כן, הוא צודק, אתם גנבתם, תשלמו, אם לא נשים אתכם בחרם, אז ייתנו לך את הכסף. אז בוא נחשוב, אם מגיע לך הכסף, השם צריך שתלך להתבזות בבית דין כדי להחזיר לך אותו? ימצא לך כבר מדרך אחרת להחזיר לך. ואם לא מגיע לך, ותנצח בבית דין, תקבל את הכסף, תפסיד אותו אחרי חודש במקום אחר. כי הרי מלכתחילה השם גזר שתפסיד, אז מה זה יעזור לך? תגיד, השם נתן, השם נקח, יהי שם השם מבורך, ואל תחשוב על זה בכלל. ככה הוא אמר לי, לך הביתה, תפתח בקבוק יין, ותשתה לחיים עם אשתך, ותשמח שזה רק זה, ותגיד תודה להשם. ככה. חזק הוא. בגלל זה השם שולח לו כל הזמן. בלי, הוא לא צריך לרוץ, להתחנן, לעשירים, תעזרו לי. הישיבה בקשיים, הבית הכנסת נסגר, אין לו את הדברים האלה. הכל אצלו באמונה. הוא מקבל החלטה והשם שולח את הכסף. כי יש לו אמונה, כמו שהשם רוצה. הרי השם הבטיח. מה אנחנו אומרים בתפילה? יהי חסדך השם עלינו, כאשר איחלנו לך. מי יכול להסביר לי את פירוש הפסוק? מה זה יהי חסדך השם עלינו, כאשר איחלנו לך? לא, אף אחד מכם לא פירש נכון. זה לא הפירוש של הפסוק. אתה צודק מה שאתה אומר, אבל זה לא הפירוש של הפסוק. מה זה כמו שמייחלים לך? כמו שאנחנו לא מאחלים, מייחלים. מאחלים זה שאתה מאחל למישהו מזל טוב, שיהיה לו מזל טוב, שיקרה לו משהו טוב. מאחל לך שתמצא שידוך, מאחל לך שתהיה בריא. זה מייחל, זה משהו אחר. מה זה מייחל? מקווה.
מקווה, יש לי תקווה. אומר לך הפסוק, השם, החסד שלך עלינו, שיהיה לפי רמת התקווה שיש לנו בך. אם אנחנו מקווים לך 50% ו-50% על עצמנו, אז תיתן לנו רק 50% חסד. ואם אנחנו מייחלים לך רק 2%, אז תיתן לנו 2%. ככה אנחנו אומרים בתפילה, כל יום 3 פעמים, אשריך בביתך, ואף אחד לא מבין מה הוא אומר. זאת אומרת, לא מגיע לי יותר אם אני לא סומך עליך. אני אומר לך, אל תיתן לי, כי אני לא מגיע לי. אחר כך אני צריך לשלם על זה ביוקר. זאת אומרת, למה אתה מקבל? רק בגלל שאתה מאמין. זה מה שהשם אמר, אל תשאירו מן למחר. מן, אל תשאירו למחר. מחר אני אתן לכם מחדש אוכל. הגמרא אומרת, על סמך הפסוק הזה, כל אשר יש לו מה לאכול היום, ודואג מה יאכל מחר, הרי זה מקטני אמונה, אין לו אמונה בהשם. אתם יודעים מה מדובר פה רבותיי? עכשיו, יש לך הוצאות $20,000 בחודש. יש לך 7 ילדים, ישיבות, משכנתה, מכוניות, ביטוחים, דלק, טולים, אוכל, מנקה, $20,000 בחודש. כמה זה ביום? $700 כמעט ביום. להיום יש לך את $700 האחרונים. אתה משלם היום את הבית, משלם את האוכל, משלם הכל, זהו. מחר בבוקר אין לך ארוחת בוקר ל7 ילדים לפני שהם הולכים לישיבה. עכשיו הילד צריך זה, צריך כסף לפה, צריך לשלוח כסף לבית הספר, יש כל מיני דברים. אתה הולך עכשיו לאכול ארוחת ערב שעה 21:00. הילדים אוכלים, עוד 9 שעות, 8 שעות, אתה צריך להביא עוד פעם ארוחה. ועכשיו אתה צריך ללכת לישון, ואתה לחוץ. מה אנחנו נעשה מחר בבוקר? המקרר יהיה ריק, אין לי כסף עכשיו ללכת למכולת מחר. אתם מכירים בן אדם אחד היום שילך וישן? בן אדם שיודע בבוקר צריך להגיש עכשיו ל7 ילדים ארוחה בבוקר. לחם, סנדוויץ'ים, צריכים ללכת לישיבה. אין לו כסף ללכת למכולת. אין חוב, המכולת לא נותן בחוב. אין מה לאכול בבוקר, אין לחם, אין חלב, אין גבינה, אין כלום, אין ביצים. ועכשיו הוא צריך ללכת לישון. וקשה לו להירדום, אשתו אומרת לו, משה, למה אתה ככה מתהפך במיטה? עוד 6 שעות ארוחת בוקר ואין מה לאכול, מה אני אעשה? אחד כזה, הגמרא אומרת שהוא קטן אמונה, אין לו אמונה בהשם. לא מדבר עכשיו שיש אנשים שיש להם $1,000,000 מזומן בחשבון בנק, והוא דואג מה הוא יאכל בעוד שבוע, שבועיים. יהיה לי פרנסה, לא יהיה לי פרנסה. אתם יודעים איזה אנשים באים לפקוט לי על הפרנסה? אנשים שיש להם בית שעולה $15,000,000 והוא משולם בלי משכנתה. והם דואגים כי הביזנס קצת ירד. אז מה יקרה? אז תמכור את הבית, תחיה עוד 700 שנה. אז תעבור לבית של 5 מיליון, ובריבית של 10 מיליון תחיה עד גיל 700. אז אתה לא תהיה ברחוב. אלה שעומדים להיות ברחוב, באים אליי, כבוד הרב, אני רוצה להשתתף בדיסקים. אני, הלב שלי לא נותן לי. אני יודע, הבן אדם הזה רק אתמול, לפני יומיים, שואל אותי על שאלות של אוטוטו, הוא נזרק מהבית. כל רגע השריף בא ומאכלים לו את הבית. כל יום השריף צריך לבוא ולשים מנעולים, ואין לו איפה לגור, ואין לו כסף, והוא לא יכול לעבור לדירה, הוא בא לשיעור ורוצה לתת $20. זה קרבה אדירה. אני, הלב שלי לא נותן, אני אומר לו, לא, אתה צריך עכשיו את הכסף. אומר כבוד הרב, מה שיציל אותי זה רק צדקה. מה יכול כבר להציל אותי במצבי? ואנשים שיושבים על מיליונים, קצת ירד הביזנס, ישר, כבוד הרב, השנה אנחנו לא יכולים לעזור. ביזנס is very slow. ואז אתה מדבר עם איזה אחד שעובד שם, איזה יום אחד, I heard business is very slow. שמעתי, הביזנס ירד. No, not really. לא כל כך. מה זה? כמה ירד? במקום 10 מיליון, ירדנו ל8.5 מיליון. אבל אל תדאג, קצת שינויים, הוא יפיטר כמה אנשים, אנחנו עכשיו נעלה ל12. הוא לא ישן בלילה, כמו דרב. זה פשוט מדהים מה שהולך בו. פעם אחת הזמינו אותי לפלורידה
בלג בעומר, זה היה מוצאי שבת, היה שבתון, ובמוצאי שבת לתת שם דרשה, באיזה מסעדה כשרה, גדולה. אז היה, יש שם איזה אחד עשיר, שיש לו 7 חברות בנייה, בונה כבישים, בונה קשרים, מולטי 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 מיליונר, אולי מיליארדר אפילו. פעם אחת הוא הזמין אותי, העשיר הזה, לשבתון אצלו בבית. איך הבית כנסת הזה יפה וגדול? תכפילו את הפי 3, הגודל של הבית שלו מהבית כנסת הזה, פי 3. ובית, זכוכיות כאלה אבות, מהרצפה עד הקומה שלישית, כל זכוכית 100,000 דולר עולה. בסלון שלו, אין קירות רגילים, ובריכה בתוך הבית, ובריכה מחוץ לבית, ומגרשי גולף. רק להיכנס בשכונה שלו, 75,000 דולר לשלם מקדמה כדי שיבדקו אם ייתנו לך לגור שם או לא. ואתה לא מקבל את הכסף חזרה. אם אומרים לך לא התקבלת, 75,000 דולר הלך לשכונה. אתה בא להיכנס, שער, שוטרים ככה עם הכובעים של הקובועים, חקירה, תראה תעודת זהות, מי אתה, פותחים, מבררים איתו, בא לך אורח, אתה נכנס, נוסע שם בשכונה, מגרשי גולף, מפלים, מזרקות, קיצור, אתה חושב שכבר באת לעולם הבא. אני עשיתי אצלו שבת, אצל העשיר הזה. עכשיו, בשבת צריכים ללכת מהבית שלו לבית הכנסת, ושם מה זה לחוט, איזה חום רצח שם. המקום הזה, בוקר רטון זה נקרא. כמו סאונה שם, אתה יודע, אולי 90% לחוט, וחום 40 מעלות, ולחוט רצח, ועכשיו אתה עוד לובש חליפה, וצריכים ללכת 15 דקות מהבית שלו לבית הכנסת. אני לא צריך לספר לכם מה הולך פה. עכשיו שהוא הולך איתי בדרך, הוא אומר לי, בזכותך, לכבוד שלך, אני הולך לבית הכנסת השבת. ירד לי הלב. אמרתי, מה, הוא מחלל שבת? מה, אני יושב אצלו בבית, שמרחם. אמרו לי שהוא חרדי, ובית כנסת חרדי, ורב חרדי, מה זה? אולי רימו אותי, ירד לי הלב. אני אומר לו, what do you mean? בשבילי אתה מסכים ללכת בשבת. הוא אומר, אני נוסע באופניים. אז נרגעתי, גם אופניים אסור, אבל לפחות זה לא, כאילו שבת דאורייתא. שיסמוך על הבן איש חי, בן איש חי התיר, טוב. נרגעתי, אמר לי, אני בדרך כלל נוסע באופניים, אני לא אלך עכשיו 15 דקות הלוך, 15 דקות חזור, גם קצת יש לו קרס וזה, טוב. בקיצור, אז השיר הזה, שתוך כדי שאנחנו הולכים בדרך, הוא כל שבועיים נוסע לחופשה. לפני שבועיים היה ביפן, לפני חודש דרום אפריקה. לפני חודש וחצי נפאל, לפני חודשיים אירופה, אוס, כל מדינה הוא כבר ראה את כל העולם. טוב, הוא מתרברב לי עכשיו איך כל שבועיים הוא נוסע לחופשה וזה. אני אומר לו, אני 17 שנה לא הלכתי לחופשה עם אשתי. 17 שנה, פעם אחת אפילו לא. חוץ מסמינרים, שבתונים, זהו. ההוא נעצר, כאילו ראה את מלאך המוות. וואט? הוא אומר לי, what? Are you serious? אני אומר לו, כן. אני אומר, אומר לי, איך זה יכול להיות? איך אשתך לא זרקה אותך, אומר לי. אני אומר לו, בשבילי זה עונש, כל החופשות האלה. ללכת, מזוודות, שדה תעופה, עד שאתה מגיע למעל, עזוב אותי מהדברים האלה. הוא אומר לי, לא, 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 אתה לא יודע מה זה חופשה. אני שולח לך ולאשתך זוג כרטיסים, אתה תגיד לי מתי אתה רוצה לבוא, תשמעו טוב את הסיפור הזה, כמה מוסר השכל למדתי ממנו לחיים. אומר לי, אני יש לי יכטה גדולה, אונייה, אני שולח אותך עם הקפטן של האונייה שלי, ויש לך שם שף, הכל גלת כשר, ייקח אותך בהאמאס, פורטו ריקו, כל המקומות האלה שם ליד פלורידה, חודש ימים תטייל, על חשבוני, באונייה, הכל, יעני מה, 200,000 דולר הוא כבר זורק מראש, רק הדלק של האונייה והמשכורת של השף ושל הקפטן וכל האוכל ואני יודע מה, זה 200,000 דולר ועוד כרטיסי טיסה, טוב. אמרתי, וואו, נפלתי על דונלד טראמפ. אמרתי לו, אני יש לי הצעה יותר טובה. אמר לי, מה?
אמרתי לו, תן לי 10,000 דולר לדיסקים, וצמח אותי פי מיליון יותר. אז הוא אומר לי, גם זה אני אעשה, what's the problem? טוב, איך הגמרא אומרת, צדיקים מדברים מעט ועושים הרבה, רשעים מדברים הרבה ואפילו מעט אינם עושים. אני כמובן לא רציתי את החופשה הזאת, מה שעניין אותי רק שייתן כסף לדיסקים. הגיע מוצאי שבת, בא לשם עוד מיליונר, מניו יורק. ההוא היה לו כיפה דתילוני בגודל של קוורטר, מטבע, ככה על הראש. יעני דתי מודרני, מתברר שהוא בעל הבית של חברה להשקעות ענקית בוול סטריט, שכל עשירי ניו יורק משקיעים אצלו ואצל אבא שלו מאות מיליוני דולרים, ובא עם רולס רויס גם כן, ובא אליו למוצאי שבת, וישראלי גם, ומדברים וזה, אומר לי, אתה לא צריך אותו, אתה רק תגיע חזרה לניו יורק, תתקשר אליי, אני מחבר אותך לגינדי, לזה, נותן לי את השמות של כל עשירי ניו יורק, זה בעל הבית של זה, זה בעל הבית של חברת תעופה, זה בעל הבית של חברות ביטוח, נותן לי שמות, כל אחד זה 10 מיליארד ומעלה, אני אסדר לך 3-4 משפחות, כל מה שתרצה הם יעשו בשבילך, הם בעלי צדקה, הם אוהבי תורה, אתה לא צריך אותו, מה הוא מבין, הוא לא מבין, הוא לא מבין עברית ההוא. אמרתי לו, תשמע, אם גם הוא יעזור, מה זה מפריע? אז אני אומר לו, נו, מה אתה אומר? אנחנו נעשה קצת דיסקים, נחזיר יהודים בתשובה? הוא אומר לי, יש לך איזה רפרנס? עכשיו תבינו, אני כל השבת נותן דרשות אצלו בבית הכנסת, הוא גם הזמין אותי, זאת אומרת, הוא כבר מקשיב לי הרבה חודשים. הוא שואל אותי, יש לך המלצות? אמרתי לו, בטח. מי נתתי לו? יש אתר אינטרנט, נקרא toraanytime.com, שמעתם עליו? אני הקמתי אותו, אני הייתי הראשון שם, עם איזה זוג אחים שזכיתי לחזק אותם, פתחנו את האתר הזה, היום זה אחד האתרים הכי חזקים בעולם היהדות, יש שם מאות מרצים ודברת מיליונים של שעות של תורה יש שם, בשנה. אני אמרתי לו, אני אתן לו את הבחור הזה שמפעיל את האתר, הוא מתקשר אליו 20 דקות, הוא מספר לו, אתה לא מבין, כל ניו יורק, כל כך הרבה בעלי תשובה, הוא עשה פה מהפכה, נפתחו פה בתי כנסת, התמלאו בבתי תשובה, בזה, אנחנו תורה איני טיים, כל שבוע גודלים. ההוא בא אליי, העשיר, אומר לי, איזה המלצה נתן עליך הבן אדם הזה, בחיים שלי לא שמעתי כאלה המלצות. אמרתי, טוב, אנחנו מדברים על 10,000 דולר. בסוף היד שלו רעדה, רשם צ'ק 3,600 דולר, שהוא רק קם בבוקר, עשה אפצ'י, הרוויח פי 3 מזה. שומעים? פרוטות בשבילו. נתן צ'ק 3,600 דולר, ואתם יודעים, בהקרבה מסיבית. ואמר, כל חודש נתחיל בכמה? 180 דולר. ואחרי 6 חודשים גם זה הוא הפסיק. טוב. זה היה התחלת הסיפור. אחרי כמה זמן הזמינו אותי לבוא לדבר שם בל"ג בעומר. אני מגיע בל"ג בעומר, זה קרוב אליו. זה 5 דקות נסיעה. המסעדה. אמרתי, אני יודע לו שיבוא לדרשה. שלחתי לו לבוא לדרשה, הוא מגיע. עכשיו האנשים שבאו שילמו על הארוחה, זו ארוחה בשרית במסעדה. אני חושב 30-40 דולר כל אחד שילם. גם היה כתוב במודעה הכל. הוא בא למסעדה עם הרולס רויס שלו, גג פתוח וזה. אנחנו יושבים, עוד לא התחילה הדרשה, זה עוד זמן הסעודה. אני פותח לו, אני מראה לו שהשבוע היה 2 מיליון צפיות בפייסבוק. הוא מסתכל במסך, הוא רואה 2 מיליון צפיות. אמרתי לו, תראה כמה שעות תורה. כל שבוע. Unbelievable. How can it be? וזה. בסוף... אמרתי, רבותיי, הבאתי כאן 1,000 דיסקים, בבקשה תיקחו דיסקים וזה. הוא כמובן לא נתן שום דבר וגם לא שילם על הארוחה. והיה שם בחור אחד, בחור ישיבה בן 16, בחור ישיבה בן 16, גבי, לומד בישיבה ממשפחה ענייה. איך שהוא קם והלך, אומר לי, אני רוצה לתת 180 דולר לדיסקים. אמרתי לו, מה פתאום, אתה ילד, אתה מה? אומר, מה, אתה רוצה לקחת ממני את הזכות? בטוח איזה מישהו יחזור בתשובה מזה. שיהיה לי זכות. הוא לא מוותר, אני נותן, מה אכפת לך, אני חוסך כל חודש קצת, אני אתן.
המיליארדר לא נתן כלום, הילד הזה נתן. אבל תשמעו טוב, הילד הזה מימן חלק מהדיסקים, שחילקתי את כל הדיסקים, נשארו לי 7 דיסקים. נגמר הערב, נשארו לי 7 דיסקים. אמרתי, מה, אני עכשיו אקח את זה לניו יורק? שמתי את זה על הפח זבל. אתם מכירים במסעדות שאת הפחי זבל הגדולים האלה? ככה, אמרתי, אני אשים את זה על הפח. מה שיהיה, יהיה. אחרי חודש, אני מקבל טלפון, איזה אמריקאי אחד, היו רבי מזרחי, יש. תשמע, הפכת לי את החיים, חזרתי בתשובה לגמרי, אני כבר שומר שבת, עזבתי את הגויה, עכשיו אני אוכל רק סטריקלי כושר. אני שואל אותו, מאיפה אתה מכיר אותי? אומר, הלכתי לאיזה מסעדה שם, מתאר לי את המסעדה, נכנסתי לשם, ראיתי כמה דיסקים על הפח זבל. לקחתי דיסק אחד, לא ידעתי, שמתי באוטו, התחלתי לשמוע, כל השבוע אני שומע, השתגעתי, חזר בתשובה. הילד הזה, הנה כבר הרוויח בעל תשובה. והמיליארדר הזה, אין לבן אדם זכות, הקדוש ברוך הוא לא רוצה ממנו כסף, זה מדהים, פשוט רואים. לא לכל אדם יש זכות, תדעו לכם את זה. צריכים זכות לחזור בתשובה, צריכים זכות לתת צדקה למקומות נכונים. איפה כתוב בתורה שאיפה שאתה נותן צדקה, הקדוש ברוך הוא משלם לך לפי מה שיצא מהכסף שלך? כי אנשים אומרים, מה אכפת לי מה יהיה עם הכסף? אמרו לי ישיבה, נתתי. אמרו לי לעניים, נתתי. מה אכפת לי אם רימו אותי? זה לא בעיה שלי, אני נתתי צדקה. זה שהם רמאים, זה בעיה שלהם, לא שלי, נכון? השם אמר לתת לעני צדקה, בא לי אחד, אמר לי שהוא מסכן, נתתי לו $100, בסוף יצא שהוא נוכל. מה זה בעיה שלי? אני עשיתי מצווה או לא? נכון? התשובה, כן ולא. בטח שהוא מקבל שכר הזה שהוא נתן צדקה קצת, אבל עיקר השכר זה מה יצא מהכסף שלך. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? הנביא ירמיהו, זה כתוב בגמרא, אמר הנביא ירמיהו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנשים שלא נותנים צדקה, בזמן שיסכימו לתת צדקה, אם פעם בשנה פתאום יסכימו כן לתת, בדרך כלל הם קמצנים, לא נותנים, פתאום החליטו כן לתת, הכשילם בבני אדם שהינם מעוגנים. תכשיל אותם באנשים רמאים, שהכסף ילך לאיזה נרקומן או לאיזה מאמר בקזינו, שלשם ילך הכסף, או זה אחד שבונה לעצמו, לא יודע, איזה ארמון. אז השאלה היא, מה זה אשמתו של זה שנתן, שהוא הלך לקזינו? מה, הוא נביא? הוא נראה מסכן, הוא בא עושה את עצמו מסכן, נתת לו, הוא הלך לקזינו, הלך קנה סמים. מה אני אמור לדעת? מה רואים מכאן? שהקדוש ברוך הוא מגלגל, שכבר תרצה לתת צדקה, השם מחליט לאן זה ילך. אם מגיע לך, הוא ייתן לך לתת במקום שיצאו משם בעלי תשובה ותרוויח לנצח נצחים. או שתיתן לישיבה קדושה שהכסף באמת ילך לתורה. ואם לא מגיע לך, זה ילך למחלל שבת, ובכסף הזה הוא ישים דלק באוטו ויסע כל השבת. בזכותך. שהכסף שלך הלך לפח זבל. זה השם מחליט. וגם השם מחליט מי ידפוק לך בדלת. אם זה אדם הגון והשם אוהב אותך, הוא דפק לך בדלת. ואם זה אדם נוכל והשם שונא אותך, הוא שלח אותו אליך. ואם הוא אוהב אותך, הוא שולח לך בן אדם שברגע שאתה תיתן לו, הרווחת מיליארדים. מה אתם חושבים? זה סתם, הכל סתם, חוכמה, סתם, סתם, על המזל, רולטה. יאללה, יצא לי היום אדם הגון. מחר יצא נוכל. זה לא עובד ככה. זה הכל לפי גודל הלב, ולפי הרצון, ולפי הזכויות. מגלגלים זכות לידי זכאי. כתוב שבעולם הזה לא כדאי להיות שוטר. מה רע בשוטר? הוא שומר על העיר, הוא מגן על הציבור, הוא מגן בפני טרוריסטים. מה רע בלהיות שוטר? אדרבה, הוא עסוק במצוות. זה כמעט כמו רופא, לא? אבל גם רופא לא טוב להיות.
כתוב, הטוב שברופאים לגיהנום, הטוב שבעורכי דינים לגיהנום, שוטר לא טוב להיות. למה? עורך דין יכול להציל חיים, יכול לשחרר מסכן מהמאסר, פדיון שבועים, הוא יכול לעשות הרבה מצוות עורך דין, לא? יכול להציל איזה זוג שעומדים להפסיד את הבית לאיזה בנק צמא דם, הוא עזר להם והגן עליהם. עורך דין יכול לעשות הרבה דברים טובים, רופא עוד יותר, הוא יכול כל יום להציל חיים, להוציא מהאנשים מסורים. הגמרא אומרת, הטוב שברופאים לגיהנום, הטוב שבעורכי דינים לגיהנום, ושוטר לא כדאי להיות. זה לפי הקבלה. למה? מה רע בשוטר? התשובה, שוטר תופס אנשים והורס להם את החיים, גם אם מגיע להם. לא מדובר שלא מגיע להם, לא מגיע להם זה עוול, מגיע להם. מחר סמים, שוטר תפס אותו, מביא אותו לבית משפט, הכניסו אותו למאסר בזכות השוטר. השוטר מה עשה? מצווה או עבירה? לכאורה מצווה, נכון? אבל עצם זה שהשם משתמש בך להרוס לאנשים את החיים, סימן שאתה חייב או מגלגול שעבר. לא סתם התגלגלת להיות שוטר ולרדוף אחרי אנשים ולהרוס להם את החיים. נכון שהם הביאו את זה על עצמם, אבל אתה הרשות המבצעת. אתה הרשות המבצעת. יותר טוב היה שישימו אותך להיות איזה רב, שיחזיר אותם בתשובה את הגנבים האלה. אז מגלגלים זכות לידי זכאי. אבל אם מגלגלים שאתה תלך אחריו ותהרוג אותו, או שתרדוף אחריו והוא ייפול מההר וימות, אף על פי שהיית עסוק כרגע במצווה להגן על העיר, עצם זה שהקדוש ברוך הוא מוציא מישהו לעורק בידיים שלך, זה לא סימן טוב. מה אתה שמח? זה לא ראיה טובה לזה, סימן שבגלגול שעבר עשית דברים לא, ועכשיו מגלגלים את זה ליד שלך. למה לא טוב להיות רופא? חסר רופאים צדיקים? היה בזמן הגמרא רופאים צדיקים, הם לא היו מחייבים טענים. היו אומרים, מה שיש לך, לך שם תשים, ביציאה. יש לך כסף שלם, אין לך, תהיה בריא, שלום. היה רופאים שמפרידים בין גברים לנשים, היו מתנהגים, הגמרא מביאה, היו רופאים צדיקים. אבל הגמרא כאילו קובעת עובדה, כל מי שנהיה רופא, לגיהנום ישר. התשובה רבותיי, יש שתי בעיות אצל הרופאים. כל פעם שכתוב כל, הכוונה רוב, רובו ככולו. כל מקום שכתוב כל, כל מקום שכתוב כל, זה לא הכוונה 100%. מספיק שיש 51%, זה נקרא כל. תזכרו, זה כלל ביהדות, בתורה. רובו ככולו. הרוב זה נחשב הכל. ככה זה בתורה. למשל, יש לך תערובת. 60% כשר, 40% טרף. התערבב, הכל כשר. באו החכמים והחמירו. אמרו, צריך שיהיה בטל ב-60. שלא יעבור 1.6 מהתערובת, 1/60, 1.6%. אבל מהתורה, מספיק שיש רוב כשר, הכל כשר. לכתחילה, מה, הרבבו איזה חזיר? נשפח רוטב חזיר במרק, מלא. אבל הרוב של המרק זה מרק עוף. נשפח רוטב חזיר בפנים, אתה רואה אותו ככה בתוך המרק, מתערבב. אתה מערבב אותו, שהכל נהיה בדברו, אין בעיה, מהתורה. בטל ברוב. אבל מרבנן אסור. היום אסור, לא לטעות. אבל אני רק מראה לכם את העיקר. מהתורה רובו ככולו. אז זה שאומרים, הטוב שברופאים לגיהנום, הכוונה כל הרופאים, זה לא כולם. יש גם צדיקים וילכו ישר לגן עדן. אבל למה רוב הרופאים לגיהנום? מי יכול להגיד לי למה? מצילים חיים. לא, אז עד רבה, על זה הולכים לגן עדן על להציל חיים. כוחי ועוצם ידי, הם פוצים. אחד זה כוחי ועוצם ידי. אחד זה כוחי ועוצם ידי. מה הסיבה השנייה? נו? חילול השם. לפעמים משחקים משחק של אלוהים, כאילו.
לא. התשובה לכך, רבותיי, קודם כל שרופא מציל מישהו, הוא בא לאשתו הביתה, הצלתי בן אדם, היה מת כבר. נתנו לו מכות חשמל, עשיתי ככה, עשיתי מעקף, בזכותי הוא חי. גם אם הוא לא אומר את זה, ככה הוא מרגיש. אני הצלתי היום חיים. הוא לא נותן להשם את כל הקרדיט, אלא לוקח לעצמו חלק, או הכל. אבל זאת לא הסיבה העיקרית. יש סיבה יותר חמורה מזאת. מי יודע מה? שמי שלפי החוק, כביכול. מורגים. זה לא לפי ההלכה, כביכול, כל מה שהוא עושה. הרב, הם מורגים לפעמים, בשביל הכבוד שלהם. הסיבה השנייה, יש להם לפעמים התרשלויות. הם מתרשלים. באמצע ניתוח הוא יוצא, מדבר בטלפון, יוצא לסיגריה, אני יודע מה, כל מיני דברים, הוא לא בדק את החולה, פתאום קרה משהו, הוא מת, יאללה, מטטים את זה מתחת לשטיח. אז גם הרבה אנשים לפעמים מתים מהרשלנות, זה נקרא באנגלית mail practice. לא סתם יש להם ביטוחים שעולה להם הון, בגלל שכל שנה יש תביעות רציניות מאוד נגד הרופאים, בכל העולם. זה עיקר העניין, מה שהורג להם את הפרנסה זה הביטוחים האלה. זה עולה להם הון, אלפים, אלפים של דולרים כל חודש. למה? באמריקה לא טובים כמו פה בארץ, 100,000 שקל. מישהו תובע אותך 50 מיליון דולר, 100 מיליון דולר, 700 מיליון דולר אם בן אדם מת. ומקבלים. זה ההבדל. בארץ נותנים לך בסוף איזה מימיה ואיזה זוג כרטיסים לפלורידה ומעיפים אותך. אבל באמריקה פוסקים לך סכומים גבוהים, אז הביטוחים קוראים אותם. אבל זו לא הסיבה העיקרית. מה הסיבה הכי הכי עיקרית? מי יודע? שמתרגלים שאנשים לידם סובלים, בוכים, צועקים, והם לא מתייחסים, לא מעניין אותם בכלל. בהתחלה אמר לי איזה רופא אחד, שבאתי לבית חולים, נכנסתי, קיבלתי את השוק של החיים שלי. יום ראשון שלי בעבודה. כל מיני סקנים, סקנות, אוי, צועקים, בוכים, אלפ, אלפ. רופאים, אחיות, מסתובבים לידם, לא עונים להם בכלל. הוא מצלצל בזה שיבואו, שיזיזו אותו, שיזיזו את ה... לא מתייחסים. פתאום אני רואה איזה אחת אומרת לאחות, תשמעי, את יכולה לעשות ככה, אוף, תשתקי כבר כמה פעמים. השתגעתי, רופא דתי, בעל תשובה. אומר, כמעט התפטרתי. אבל אמרתי, אני חייב להיות, לשמור, זה רוצחים אלה, מה? לפחות אני אהיה פה, אני אטפל במסכנים האלה. אחרי כמה שנים, הוא בא אומר, אתה יודע מה? גם אני נהייתי ככה. התרגלתי. לא מתרגש שהחולה צורח. עובר לידו, אוי, I'm dying, help. התרגלתי. אני הלכתי לראות איזה אחת שעה לפני שהיא נפטרה. אמא של חבר שלי טוב. כבר עשינו לה וידוי וכל מה שצריך. לא ידענו שהיא תיפטר. לא היה לה סכנת חיים מיידית. לא היה. פתאום הידרדר מצבה, איך שהיינו בבית חולים נפטרה. אבל לפני שהיא נפטרה, היה דבר מאוד מעניין. אני רואה שם האחיות והרופאים, הם כל רגע באים מתקתקים במחשב. יש שם מחשב כזה במסדרון, מתקתקים. חבר שלי מסכן, הוא בא מדבר עם האחות על אמא שלו, לא עונה לו. בא הרופא, סרם ביזי, עוד אחד, לא מתייחסים אליך בכלל. לא מעניין אותם בכלל, תמות, תחיה, לא, אל תשאל אותי שאלות, מצידי שתמות. בתחרושת. לא עונים אפילו, השתגעתי, אני אומר, מה הולך פה? עושה לך טובה, בן אדם, אמא שלו עומדת מלחמת בין חיים למוות, תן לו איזו תשובה של 20 שניות. תגיד, השתדלנו, מנסים, לא מתייחסים אליך בכלל. אלה ודאי הולכים לגיהנום, מה השאלה? כל היום מצערים אנשים? ודאי, מה השאלה בכלל? אבל לא כולם כאלה. לכן אחד הדברים שרופא צריך זה כל הזמן ללמוד מוסר, כמה השם מקפיד לא לצער אנשים, כל מיני דברים. התורה כל כך הרבה השתדלה, הצער בעלי חיים, על חיות. חיות, יש לך עכשיו תרנגולים בחצר, תרנגולים. אתה רוצה לשבת לאכול, אסור, עד שלא תאכיל אותם. אתה והילדים שלך. מה, אנחנו פחות מהתרנגולים? כן.
עד שלא יאכלו החיות והבהמות, גם אתה לא תאכל. אתם יודעים, בשואה היה איזה צדיק על הרכבת כבר, לאושוויץ, להשמדה, למחנות השמדה. כבר הוא היה על הרכבת. חבר שלו עדיין לא היה, הוא עמד על הרציף. אז הוא צעק לחבר שלו שעה לפני שהרגו אותו. תעשה טובה, תלך להכיל את התרנגולים שלי. היה לו כמה תרנגולים. תדאג לתרנגולים, עוד שעה הורגים אותו, הוא דואג עכשיו לתרנגולים. היה לו יראת שמיים. השם אמר, צריכים להכיל את החיות, זה צער בעלי חיים. צער בעלי חיים, אסור לצער בעל חיים. רבי יהודה הנשיא, בא אליו איזה עגל. לקחו את העגל הזה לשחיטה, העגל ברח, הכניס את הראש שלו מתחת לגלימה של רבי. ככה הכניס את הראש שלו. אז רבי דחף אותו. אמר לו, לך כי לכך נוצרת. בשביל מה באת לעולם? שיעשו ממך סטייקים. שומעים? 13 שנה איסורים הוא קיבל. כאבים בכליות. צעקות, מהבוקר עד הלילה הוא צועק. מרוב שהוא היה עשיר, היו לו הרבה סוסים. הוא אמר למשרתים, כל פעם שאני מקבל התקפה, ואני מתחיל לצעוק, מהר תיתנו לסוסים אוכל. למה? סוסים שמביאים להם אוכל, הם מתחילים לשמוח, לעשות רעש. ככה כולם. אז האנשים ברחוב לא ישמעו שאני צועק. למה? פעם שהרב היה צועק מכאבים, אנשים היו לוקחים ללב. היום אנשים אומרים, יש, מגיע לו. אבל פעם היו אומרים, וואו, כבוד הרב בצער, שכינה בצער, וואו, אז היום אנשים בוכים. אז הוא לא רצה לצער את האנשים, אמר, תעשו רע, שהם לא ישמעו. 13 שנה, כל שנה, חודש אלול, סליחות, רחמים, תשובה, 10 ימי תשובה, כל החיים שלו למד תורה, חי 120 שנה, כל העניים היו באים לאכול על חשבונו כל יום, השולחן שלו היה ארוך, מלא בכל טוב, בית שלו כמו בית מלון. הוא לא נהנה מהעולם הזה. הגמרא אומרת, לפני שרבי נפטר, זקף 10 אצבעותיו לשמיים, ואמר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שמימי לא נהניתי מהעולם הזה. כל מה שהיה לי זה היה בשביל הציבור. כלום אני לא נהניתי, לא מהאוכל ולא מהבגד, שום דבר לא עניין אותי. אתה יודע. עכשיו תגידו, אם אנחנו עכשיו עומדים בתפילת נעילה, לפני הקדוש ברוך הוא יום כיפור, מישהו מאיתנו יעיז להגיד, ריבונו של עולם, אתה יודע כמה אני מסתפק במועט, מימי לא נהניתי מאיזה סטייק טוב, מימי לא נהניתי מאיזה דג טעים, בחיים שלי לא אכלתי גלידה, מכונית אין לי, אני שונא פאר, אני נוסע באוטובוסים, אתה מכיר אותי, אני חי בצריף עם נזילות על הגג, ואני, תראה בגדים שלי, הכל אני קונה ביד שנייה. מה יקרה לך? 1,000 ימי כיפור תצטרך על השקרים האלה לצום. 1,000, לא אחד. על החוצפה. מה אתה בא מספר לי עכשיו כשזבטים? איך יעמוד כותב המשנה, רבי יהודה הנשיא, שהציל את עם ישראל מקליה? בזכותו יש לנו תורה היום. אם הוא לא היה כותב את המשנה, הלך עלינו. לא היה לנו היום יהדות בכלל. הוא הציל את עם ישראל. הוא גלגול של יעקב אבינו. זה מדהים. מה בסוף הוא אומר לקדוש ברוך הוא? יש לו ארמון, בית ענק, מלא משרתים, מלא אוכל מהבוקר עד הלילה אוכלים שם. שומעים? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע שמעולם לא נהניתי מהעולם הזה. מה משמע? שזה נכון. הוא באמת לא נהנה מהעולם הזה. היה לו הכל ושום דבר לא עניין אותו. לא כמו היום בן אדם, תיקח ממנו כמה מהטבות שיש לו בחיים, הוא מיואש, שבור. הבנתם? אז מה הנקודה? 13 שנה רבי סבל. למרות הסליחות, למרות התפילות, למרות התשובה, למרות 10 ימי תשובה, למרות כל הצדקות שנתן בטונות, למרות שהציל את עם ישראל וכתב את המשנה, לימד תורה, העמיד תורה, מעולם היד שלו לא ירדה מתחת לחגורה מרוב שהוא היה צנוע. אין בן
בן אדם כזה. הגמרא אומרת, מי ראוי להיות משיח? הגמרא שואלת. הגמרא אומרת, אם זה בדור שלנו, הרי הוא כרבי. רבי הוא המושלם, הוא גם היה מזרע דוד המלך. צריך גם להיות מזרע דוד המלך, לא מספיק להיות צדיק ותלמיד חכם. אם אתה צדיק ותלמיד חכם ואתה לא מזרע דוד המלך, אתה לא יכול להיות משיח. שומעים? אז הוא אומר, מי ראוי? הרי הוא כרבי. אם זה בדור שלנו, הרי הוא כרבי. ואם הוא בדורות הקודמים, כי כל דור היה, שעבר הוא היה יותר גדול מהדור הזה, כן? הדורות הולכים ופוחתים. ואם זה בדורות הקודמים, הרי הוא כדניאל. דניאל הנביא, שזרקו אותו לעריות, לא אכלו כמה ימים העריות, רעבים, זרקו את דניאל הנביא, והעריות לא נגעו בו. להפך, באו, השתעשעו איתו. הוא היה צדיק גדול. דרך אגב, הגמרא הזאת, יש חבדניקים שמשתמשים בה כדי להוכיח שהרבי שלהם הוא המשיח למרות שהוא נפטר. הם מערימים על הציבור. הם מנצלים את זה שהחילונים האלה שבאים, הם לא יודעים גמרא ולא יודעים את הפשט בגמרא. אז הם אומרים להם, כתוב בגמרא שהמשיח יכול לבוא מהמתים. הנה, אתה רואה שהגמרא אומרת, אם זה בחיים, הרי זה כרבי. ואם זה במתים, הנה דניאל, הרי זה דניאל. זה לא מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, אם זה מהאנשים שחיים בדור שלנו, את מי היינו בוחרים להיות משיח? רבי. ואם זה בדורות הקודמים, אלה שהיו יותר גדולים מרבי, הדורות שעברו, מי היה? אם זה מהדורות הקודמים, אם רבי לא מספיק, אז מי כן? הרי הוא כדניאל. לא שדניאל יקום מהקבר ויהיה משיח. זה לא מה שכתוב שם. קל מאוד להונות את הציבור, מספיק שאתה משנה פרט אחד קטן וכולם נופלים בפח. לא כולם יודעים לברר את הסוגיה לעומק. שאלו את החפץ חיים היה ברכבת, וענה איזה יהודי מומר, מיסיונר נוצרי. כבר אז היה את השטויות האלה. עלה לרכבת עם הברית החדשה והתחיל לצעוק על יושקה, שהוא משיח. שהוא יחזור ויגאל את העולם. אמר לו החפץ חיים, שטויות הכל מה שאתה אומר, שטויות הכל שטויות, מי שנפטר כבר לא יהיה משיח. הוא הביא לו ראיה מבר כוכבה. בר כוכבה, כולם חשבו שהוא משיח, אפילו רבי עקיבא. בשנייה שהוא נפטר, מיד כולם קמו והודו שטעו. רבי עקיבא אמר, טעיתי, היינו בטוחים שהוא, קראו לו בר קוזיבה. החליפו את השם שלו מבר כוכבה לבר קוזיבה, מלשון כזב. כזב, כמו שהערבים אומרים כדב. כזב, כזבת, הכזבת, הולכת אותנו שולל. למה? רבי עקיבא יכול היה להגיד, טוב, בינתיים הוא מת, עוד מעט יחזור, יגאל את העולם. מה, אין ראיה, אז מה אם הוא מת? הוא יחזור, יגאל את העולם. אלא מה רואים מכאן? הלך זמנך, נפטרת מן העולם, זהו זה, אתה לא משיח. אולי היית ראוי להיות, אולי היית צדיק הדור, אולי היית נשיא הדור, הכל טוב ויפה. משיח לא תהיה, כי נפטרת מן העולם, זה הכלל. וכל מי שאומר אחרת, הוא מוליך את הציבור שולל. עוד פעם, זה לא סותר שהיו צדיקים גדולים שיכלו להיות משיח. אבל אחרי שנפטרו מן העולם, הם כבר משיח לא יהיו. כשיבוא משיח, אז באמת יהיו תחיית המתים. כל המתים יחזרו לעולם. אז גם כל הצדיקים האלה יחזרו לחיים. אחד הדברים שאנשים יקבלו את השוק הכי גדול, זה שהם... מה? תחיית המתים אחרי שיבוא משיח. קודם כל יבוא משיח, יהיה גוג ומגוג. מה? יבוא מהחיים. הרגע הסברתי, משיח רק מהחיים. יבוא משיח מהחיים. ואחרי שבא משיח, הקדוש ברוך הוא מנקה את כל הרשעים מן העולם, כמו שכתוב בזכריה י"ד, שני שליש מהעולם יגווע ברגע. שני שליש, זה 5 מיליארד איש, אם זה היום. יש 7.5 מיליארד.
5 מיליארד ימותו במלחמה של כמה דקות, הגאון מווילנה אומר, 12 דקות. יש גרסה 9 דקות. כן, חושך, חושך יחסי ארץ וערפי לאומים, וכבוד השם עלייך זרח. כל הפסוקים האלה שבנביאים, הנביא זכריה י' ד' מה אומר? שני שליש יכחדו, והשליש השלישי, הקדוש ברוך הוא יצרוף אותם כמו שצורפים את הכסף. יעברו תהליך של סינון. לאט לאט ימותו. מי שלא חזר בתשובה, עוד אחד הלך, עוד אחד הלך, עוד... כן, עוד אחד הלך, עוד אחד הלך. למה? למה? נתנו להם תקופה של זמן. הנה, ראיתם שהיה חורבן בעולם. תחזרו בתשובה מלאה. לא חזרו. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עד שנשארו רק הצדיקים בעם ישראל, ורק הצדיקים באומות העולם, חסידי אומות עולם. ואז יהיה תחיית המתים של חוץ לארץ, של ארץ ישראל, תוך 40 שנה אחרי. זאת אומרת, הגאולה זה לא דבר של יומיים, זה יהיה תהליך ארוך. לא כמו שאנשים חושבים, פתאום תקום והכל ייגמר, לא. ייקח שנים, שנים לנקות את הגופות, שנים רבות. אתה יודע מה זה 5 מיליארד גופות? אתה יודע מה יהיה בעולם פה? איזה דבר, איזה ימים יהיו פה? אנשים לא מבינים מה הולך להיות פה. שאלה אם אנחנו נהיה בחיים, ואם לא, השאלה אם נזכה לקום בתחיית המתים. מחלל שבת יכול לחלום לקום בתחיית המתים. בחלום הוא יקום, במציאות הוא יישאר לדיראון עולם. כמו שהרמב״ם כותב, הללו קמים לחיי עולם, והללו לדיראון עולם, לנצח של סבל ואיסורים. אלה לנצח של חיי עולם, ואלה לנצח של סבל ואיסורים. על זה שחיללו שבת, על זה שילבו בריבית, על זה שעבדו עבודה זרה, על זה שנעפו עם נשים נשואות, על משכבי זכר, על כל הדברים האלה. יש אנשים, הם צדיקים על חשבון המשפחה שלהם. צדיקים. כל שנה, שומעים? עוזב את אשתו בבית ונוסע לאוקראינה לבקר את הצדיק. אז יש איזה אחד אמר לאשתו, יקירתי, אני השנה החלטתי לנסוע לאומן. על מה להתפלל? אמרה לו, תתפלל שתמצא שידוך. אליי אתה לא חוזר. שומעים? מותר לעזוב את האישה בבית, מותר לא לבוא בלילה הביתה. יש אנשים באים מהעבודה ב-10-11. מה הוא אומר לאשתו? אני עושה את זה למען המשפחה. אני עכשיו חייב לעבוד כמה שנים קשה, נוכל יום אחד לקנות בית, אדו תודי לי. זה לא מה שהשם אמר. זה ההפך מהתורה. ביום שהתחתנת, חתמת בכתובה, כל לילה אתה צריך לבוא הביתה ולהיות עם אשתך. אלא אם כן היא אמרה, אני מוכלת, תלך. אם לא, אתה חייב לבוא הביתה. ואתה חייב לבוא בשעה נורמלית, ולהיות עם האישה ועם הילדים, וללמוד איתם קצת, ולשחק איתם, ולהיות איתך. חתמת בכתובה שתיתן לאשתך בית, אוכל, בגדים ללבוש, ויחסי אישות. מי שלא מקיים יחסי אישות עם אשתו, והיא רוצה שהוא יבוא, נגיד שהיא הייתה במקווה והוא מחכה לו, והוא הלך עם חברים לאיזה משחק מטופש או לא יודע לאן, והוא לא בא הביתה, זה יותר גרוע מלא להניח תפילין או לאכול חזיר. זה יותר גרוע. מה חשבת? מה זה צחוק? כי הרי אתה קדוש ברוך הוא, עכשיו חתמת בכתובה עם שני עדים, שאתה מתחייב לתת לה את זה, זה חיוב שלך מהתורה, מה אתה חושב? זה צחוק? מה זה עובד משמרת? שלא יעבוד לילה. מה, הוא חייב לעבוד לילה? למה הוא עובד בשעה כזאת שהילדים לא יראו אותו? אני אסביר לך משהו, תשמע. הרבה אנשים מתרצים את הבעיות שיש להם בחיים בגלל עול הפרנסה. אין לי ברירה, כבוד הרב. אני לא מתפלל בבית כנסת, כי אני, העבודה שלי, אני צריך להיות שם ב-6. והנץ זה רק 8. אני לא יכול ללכת לבית כנסת, אני חייב להתפלל בעבודה. אז
או איך אני אלך ללמוד, אני עובד עד 10, כל מיני דברים, איך אני אעשה ככה, אני לא יכול, בבוס שלי לא נותן לי, כל זה בובו מייסס, הכל סיפורי סבתא. מי שאכפת לו מהאמת, הוא קודם כל עושה מה שכתוב בתורה, אחרי זה מה שטוב לו. הבעיה היום, מוכרים את הקדוש ברוך הוא בגרוש, בגרוש. אדם שואל אותי באימייל, אני עובד, מרוויח 7,000 שקלים, הציעו לי עבודה באיזה מפעל, אני ארוויח 8,000 שקלים, עוד 1,000 שקל, וזה חשוב בארץ, ההוצאות, רצח, זה חשוב מאוד עוד 1,000 שקלים, אבל בעבודה החדשה, אני לא אתפלל במניין בכלל, ואני אצטרך לחלל שבת, אבל פיקוח נפש, זה מפעל משהו של נשק ושל סקיורטי, משהו ממשרד הביטחון, אז אני אחלן שבת, אבל למען המדינה. הוא מכניס את עצמו עכשיו, נהיה פתאום דוקטור. פטריוט. אמרתי לו, אתה חושב שבמפעלים האלה מחללים שבת רק בשביל המדינה? על כל שטות תצטרך לחלל שבת. יש הרבה אנשים אומרים, טוב, חיילים זה פיקוח נפש. אם זה זמן מלחמה, פיקוח נפש. זמן שהארץ מלאה בערבים מחבלים, אתה צודק, פיקוח נפש. אבל לא כל דבר פיקוח נפש. נתנו לך לשמור בבסיס עם נשק, פיקוח נפש. מותר לך להחזיק נשק ולשבת. מותר לך לשמוע עכשיו שירים ברדיו? אסור, נכון? אם אומרים לך סל להביא אוכל לחיילים, מותר? זה פיקוח נפש? לא. לא אכפת לו למפקד, הוא רשע, הוא מחלל שבת, אכפת לו ממך בכלל? עכשיו אתה חייל שלי, עכשיו תורך ללכת להביא אוכל. אני לא יכול, אני דתי. איזה דתי? אתה עם נשק ביד. אתה בצבא, מה דתי? אבל אני לא יכול ללכת להביא אוכל. זה לא פיקוח נפש. לשבת כאן עם הרובה זה פיקוח נפש. אולי יבוא עכשיו ויתקיפו. אבל אוכל, שמישהו אחר ילך להביא. שהדרוזי יביא. שהרוסים, חצי מהבסיס פה גויים. שהם יביאו. הם חללי שבת, הם גויים. מה אתה מדבר? חצי מהמדינה ישלחו דווקא את הדתיים, הם יעשו להם דווקא. הוא לא צודק. שולח דווקא את הדתי, איפה הוא חי? אנשים בוכים לך או בוכים לי? אתה יודע מה החיילים עוברים בצבא? הנה יש חיילת עכשיו בת 20 בצבא שהיא כמעט נהייתה מלכת היופי, הייתה עכשיו בתחרות האחרונה, היא כמעט זכתה במלכת היופי, אחות שלה התחזקה והיא התחילה לתת לאחותה הצעירה הדרשות שלי, התחילה לשמוע דרשות, נהייתה שומרת שבת והחליטה להתלבש צנוע. אתה יודע מה עושים לה בצבא? בוא אני אתן לך לקרוא מה עושים לה שם המפקדים. מכריחים אותה ללבוש מכנסיים ואת החסאית הצמודה. היא באה לרב הבסיס, רב הבסיס, אומרת לו, תן לי יותר, אני חזרתי בתשובה, אני רוצה להתלבש צנוע. אומר לה, זה ייקח כמה שבועות. היא אומרת לו, למה כמה שבועות? אני לא יכולה עכשיו להתלבש מכנסיים וקצר. אני צריכה את זה דחוף. זה ייקח כמה שבועות. בסוף זה לקח יום יומיים, בנס. קרה איזה נס, השם זימן לה. הוא אומר לרב של הבסיס, ייקח כמה שבועות. מי אכפת לו מהצניעות שלך פה? מה אתה מספר לי, מה אני לא הייתי בצבא? אני ראיתי בדיוק מה היינו עושים והיו חיילים דתיים, ומה אנחנו עשינו לדתיים. אנחנו החיילים החילונים, מיררנו להם את החיים. היה איזה שרבי אחד דתי, מיררנו לו את החיים על זה שהוא דתי, שרוצה להתפלל בזמן שאנחנו צריכים לעבוד. פתאום היה אומר לנו, אני הולך לשחרית. היינו מתעצבנים, מה עכשיו שחרית? כל פעם אתה הולך לנו נעלם לשעה. ממררים לו את החיים היינו. למה? כי מי שאין לו יראת שמיים, הוא יותר גרוע מבהמה. זה אברהם אבינו אמר לאבי מלך. אמר לו אבי מלך, למה לא אמרת לי ששרה זה אשתך? כמעט הלכתי עם אישה נשואה. השם בא לי בחלום, הצהיר אותי. אם לא הייתי נכשל באישה, אשת איש. הגוי אבי מלך, מלך פלישתים. אומר לאברהם, הוא כועס על אברהם אבינו, כמעט הכשלת אותי באישה נשואה. מה ענה לו אברהם אבינו?
אמרתי כי אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אם אני אגיד לכם שזה אשתי, תוך דקה תרצחו אותי בשביל כזו אישה יפה. אין כאלה נשים יפות פה אצל פלישתים. מיד תהרגו אותי כדי לקחת אותה. מה רואים מכאן? שרוצחים שאין להם יראת שמיים וירצחו בן אדם בדקה בלי חשבון בכלל, לא יעיזו לגעת באישה נשואה. מה הבעיה? יקחו אותה וישאירו אותו בחיים. לך מכאן, תסתלק מפה יהודי. יש לך 24 שעות לעזוב את המדינה. ואת צריכים להרוג אותו. מה הוא יעשה? מה הוא ילחם נגד מלך פלישתים והצבא שלו? אדוני, נותנים לך 60 שניות לברוח. או שאתה עוזב את אשתך פה ובורח, או שנשחט אותך. הוא היה בורח, מה יש לו ברירה? מה הוא יעשה? הוא גם ימות. ילך ויתפלל, אולי יהיה נס. לא, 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 לא. מה פתאום? אנחנו נלך עם אישה נשואה? אתה יודע, אחד הסיבות שאצל היהודים בארצות ערב היו משטחים את הילדים שלהם מגיל קטן. תסתכל במשניות, במסכת יבמות, יש כזה דבר שנקרא ממאנת. ילדה שמגיעה לגיל 12 ועכשיו היא צריכה ללכת לזה שאבא שלה קידש אותה, שהיא הייתה ילדה קטנה, אבא שלה קידש אותה לרובן. מה לה ולרובן? היא בחיים שלה לא ראתה אותו. עכשיו בגיל 12 היא יכולה להגיד לא רוצה אותו, והקידושים מתבטלים. אם היא רוצה היא הולכת איתו, לא מתבטל. אז מה אבא שלה קידש אותה מגיל 4-5? בשביל מה? תחכה שתהיה בת 12 ואז תקדש אותה. אתה יודע למה היו עושים את זה? חוטפים אותה. כי הגויים היו באים לחטוף את הילדות. הוא היה רץ מביא קידושין, הנה, עדים, כתובה, הערבי הרוצח היה עוזב אותה. היא כבר נשואה. שומע? שים לב איך הם היו ניצלות. היו ניצלות. הבנת מה הלך פה? אז מה אתה רואה מכאן? שאפילו לרצוח אין להם בעיה, אבל אשת איש הם לא ייגעו. זה אחד הדברים שהורג אותי. הורג אותי. למה? בארץ כל הזמן כותבים לי בעלי תשובה שאני מצליח לחזק. מאות, מאות מהם היו הולכים בקבוע עם נשים נשואות. מאות. הולכים לבר, מכירים אישה נשואה, הולכים עושים איתה עבירות. ועכשיו הם רוצים לחזור בתשובה, והם פתאום מבינים מה זה אשת איש. ואני אומר לעצמי, אללה, איפה נפלנו? מה זה פה? מאות של אנשים הולכים עם נשים נשואות? אתם יודעים מה הולך פה? סדום ועמורה. בואו אני אספר לכם סיפור שהיה. פעם היה אחד חשמלאי. החשמלאי הזה קיבל עבודה במלון באילת. אתם שומעים? קיבל עבודה במלון באילת. בעבודה הוא הגיע לאילת, הוא היה אמור לגמור ביום שישי את העבודה ולחזור למרכז. ביום שישי הוא לא גמר את העבודה, נשאר עוד עבודה. הוא מטלפן לאשתו, אומר לה, תשמעי, אין טעם שאני אחזור עד תל אביב וביום ראשון יחזור לאילת. 5 שעות נסיעה זה היה. אני אשאר, כבר נותנים לי פה חדר במלון, אני אגמור את העבודה יום ראשון וביום ראשון בלילה אני אחזור. אשתו הבינה, בסדר. עכשיו החילוני הזה הוא בבית מלון באילת, יום שישי בלילה, שבת הוא לא שומר, הוא יושב בחדר לבד, היצר הרע שלו התחיל לעבוד. אומר, מה אני עכשיו פה הזדמנות, אני לבד, מה אני יושב פה בין 4 קירות? פתח את הספר טלפונים, נערות ליווי, פרוצות. אומר, אני אקרא לנערת ליווי, נשלם קצת כסף, יאללה, הזדמנות. הוא מטלפן עכשיו לאיזה סוכנות של נערות ליווי, יש כאלה אלפים בארץ, אלפים, לא רק רוסיות ואוקראיניות, תכף תראו. הוא מתקשר, עונים לו שם, כן, אני רוצה ככה, בחורה צעירה, בגיל כזה, הוא מתאר מה שהוא מחפש. אין בעיה, תוך חצי שעה תהיה שם. פתאום דופקים בדלת, מעשה שהיה רבותיי, איך הארץ עוד עדיין לא נחרבה מהמעשה הזה, אני לא מבין. רק מהמעשה הזה, הקדוש ברוך הוא צריך לזעזע את העולמות. הוא פותח את הדלת, את מי הוא רואה? אחותו.
את הבת שלו הסטודנטית, שהוא חושב שהיא באוניברסיטה בתל אביב, היא בוויקנד הולכת להיות פרוצה בבתי מלון באילת. שומעים? הבת שלו נכנסה, הוא ראה את הבת שלו, הוא התחיל לצרוח ולפקוד ולצרוח, פתאום קיבל התקף לב ומת. זה המעשה שהיה. תראו מה זה. איך השם גלגל כזה דבר? מתוך המאות נערות בטח שיש להם, או עשרות, לא יודע כמה. מה, אתה לא רואה שזה יד השם? השם גלגל למופקר, גלגל לא מופקרת. מה שאתה, זה מה שאתה מקבל, חביבי. זהו זה, זה המציאות. מעשה קורא הלב. אתם יודעים, הגמרא אומרת, אתם יודעים על מה נחרבה ירושלים? לא הרבה יודעים את המדרש הזה. על מה נחרב בית המקדש? על מה הרומאים שחטו מאות אלפי יהודים? על מה בביתר היה נהרות של דם, נהרות, נהרות של דם ברחובות, לא היו רואים חול, מרוב שהכל היה אדום. שחטו נשים בהיריון, פתחו להם את הבטן, הוציאו את התינוקות, הרעיבו אנשים למוות. מה לא עשו הרומאים האלה? כל מה שהנאצים עשו, הם עשו, ואולי אפילו יותר. מרוב שהם היו אכזרים. על מה נחתמה הגזרה, אתם יודעים? על מעשה פחות ממה שסיפרתי לכם עכשיו. פחות גרוע. שמעו את המעשה. היה איזה רב אחד, היה לו אישה. יום אחד הוא שלח את האישה הזאת לאיזה מקום לעשות לו סידורים. הבן אדם שהיה שם היה בן אדם מופקר. אשתו של הרב מצא חן בעיניו. הוא נעל אותה שם יומיים, לא נתן לה לצאת. נעל אותה שם, היא לא יכולה לחזור הביתה. אחר כך הוא בא לרב, אומר לו, בואי נה, אני ראיתי את אשתך מתפרפרת שם באיזשהו מקום. אמרתי לה, למה את לא חוזרת הביתה? טוב לה. איזה מין רב אתה, אתה משאיר אותה? למה אתה לא נותן לה גט? הרב הזה לא חלם שהוא נוחל. אומר לו, אתה ראית כזה דבר? אומר, כן, מתפרפרת, אשתך. אומר לו, אין לי כסף לשלם לה את הכתובה. איך אני אגרש אותה? אמר לו, אני אלווה לך. אני אלווה לך את הכסף. כמה אתה צריך? נגיד, 100,000 דולר. אני נותן לך, אל תדאג. אמר לו, בסדר, נלווה לו את הכסף. עמד וגירש אותה על העדות של הנוכל הזה. שומעים? והיא נשארה בלי בעל, הנוכל הזה הלך ולקח אותה להיות אשתו. אחרי כמה חודשים הרב לא יכול היה לשלם לו את החוב. טבע אותו. הוא אומר לו, מה עם הכסף? אין לי כרגע. לוקח אותו לדין תורה, מה עושים עם אחד שחייב כסף? נהיה עבד שלו. הלך להיות משרת שלו בבית. יושב המופקר עם אשתו לשעבר של הרב, והרב משרת אותם ומגיש להם ארוחת ערב, והדמעות שלו היו נופלות בתוך הכוס בזמן שהביא להם את השתייה, שהוא רואה מאיפה הוא הגיע לאיזה מצב. הדמעות שלו נפלו בכוס, ובאותה שנייה הקדוש ברוך הוא חתם את הגזרה על ירושלים ומיליונים מתו. לא רק קמצא בר קמצא, כמו שכולם יודעים. זה גם כן, זה לא מעשה אחד. על המעשה הזה נגזר גזר הדין. אז אני שואל אתכם, עם כל זה שבאמת זה מעשה חמור מאוד, איזה מעשה יותר חמור? האיש עם המלון באילת או זה? אמנם זה חמור מאוד, אין מה לדבר, זה מעשה שיח חומרה. אבל כשהבן אדם יקרא לפרוצה והבת שלו תבוא, ועוד בערב שבת קודש, וגם הוא יקבל את כיף לב וימות, זה כבר יותר מדי כדי להיות צירוף מקרים. רבותיי, אני רוצה לסיים, אלא אם כן הפתק יגיד אחרת. אני רק רוצה לסיים, אני דיברתי היום בשיעור נשים על חתונות מעורבות. אני יודע שאתם תגידו לי, אצלנו בקהילה זה כבר 30 שנה ככה. גם אם תגידו לי שזה
מאה שנה ככה. זה לא תשובה, רבותיי. זה לא תשובה. אם תגידו לי, אצלנו בקהילה 30 שנה כולם גונבים, אז מה זה? זה תירוץ? אז עכשיו צריכים להפסיק לגנוב. 30 שנה כולם מחללים שבת, אז עכשיו חייבים להפסיק לחלל שבת. 30 שנה כולם נועפים, אז עכשיו חייבים להפסיק לנעוף. 30 שנה עושים חתונות מעורבות, חייבים להפסיק. זה עבירה חמורה מאוד, זה לא צחוק. אתה מחתים מאות אנשים. החתן והכלה, במקום להביא להם ברכה לחיים, אתה מביא להם חס ושלום כללה. זה לא צחוק. הקדוש ברוך הוא לא בא לכזו חתונה, שיש ערבובים, ערבובים של בחורים ובחורות, ולא צריך להגיד לכם גם איך מתלבשים אנשים. אין שכינה במקום הזה. כתוב, והיה מחנך הקדוש, וראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. כל מקום שאני רואה ערווה, מה זה ערווה? מקומות בגוף האישה שחייבים להיות מכוסים לפי ההלכה. מעל המרפקים, כל זה, זה ערווה. כאן, כאן זה ערווה. אסור לאישה ללכת עם גופיה, עם שרוולים קצרים. אסור שיראו מהבטן שלה. אסור שיראו מתחת לצוואר. אסור שיראו מאחורה את הגב. אסור שיראו לה מעל הברכיים. שהיא יושבת, זה חייב להיות מכוסה. יש הלכות, מה זה פה? חייבים לשמור על כללי הצניעות. ברגע שאישה לא צנועה, מיד הקדוש ברוך הוא מסתלק מהמקום שהיא נמצאת שם. לא יעזור לה גם אם היא תדליק נרות אלף פעמים. לא יעזור לה. אין שם שכינה, את סתם מדברת לקיר. ריבונו של עולם, תעזור לילד שלי, הוא חולה, בעלי אין לו עבודה, מה, מה, עם הנרות, הכל בבלט. את עכשיו לבושה, קצר, בטן בחוץ, רגליים בחוץ, הקדוש ברוך הוא לא מתקרב אלייך בכלל. הוא לא יכול, זה פסוקים בתורה, אני לא כתבתי את התורה. אם היה תלוי בי, הייתי אומר, הקדוש ברוך הוא, תבין אותנו, זה דור על הפנים, אין כבר צניעות, עם ישראל, תבין אותם, מסכנים, גדלו בגלות. הייתי מנסה לסנגר על עם ישראל, תאמינו לי. מה, אני רוצה שהשם לא יבוא לבתים של יהודים? אני אומר לכם מה כתוב בתורה, אתם רוצים לעשות, תעשו, לא רוצים, מה אני יכול לעשות? אין, הקדוש ברוך הוא לא נכנס למקום שיש שם חוסר צניעות. לא נכנס. ממילא, אם אתה עושה חתונה והקלה כל הגוף שלה בחוץ, והכל חשוף, וכל הדודות והאימא, כולם לבוש חשוף, ואף אחת לא מכסה את הראש, ואחר כך בא אבא של החתן ומנשק את הקלה, הרגע היא נהייתה אשת איש, מה אתה נוגע בה? אסור לך לגעת בה בכלל. מה אתה חושב? הבן אדם, האישה היחידה שגבר מותר לו לגעת בו, לגעת בה, זה אמא שלו, בת שלו, כל עוד היא רווקה, לא שינית כבר אשת איש. אמא שלו, בת שלו, שומעים? אמא שלו ובת שלו, דודה רוצה לנשק אותו, אסור. דודה, מה, אסור לך לנשק את דודה שלך? הקלה שלך, אשתו של הבן שלך, היא קוראת לך אבא. אסור לך ללחוץ ליד, אסור לך. אסור לגעת בה, הקדוש ברוך הוא שונא חוסר פריצות. אם אתה לא מבין שזה חוסר פריצות, שחוסר צניעות, בעיה שלך. אתה לא מבין, זה לא בעיה שלנו, התורה אמרה שזה אסור. עד שתבין, תציית לחוקים. אם אתה תבוא לבית משפט פה בבלגיה, ואתה תגיד לשופט, אני לא מסכים עם החוק הזה. שופט יגיד לך, לך לעזאזל 20 שנה בצוהר. מה אכפת לי ממך מבין או לא מבין? 20 שנה בצוהר. אבל אני לא מסכים עם החוק הזה. זה חוק מטומטם. ראיתם את הערבי שהוציא את הנעל וזרק על השופט? זה עזר לו? שהוא לא... אני לא מקבל את בית המשפט האמריקאי כסמכות. סמכות, מאסר עולם בעבודות פרך. מה אכפת לי, אתה מאמין או לא מאמין? יש בורא לעולם, הוא קבע חוקים. אבל אני גרוזיני, אבל אני בוחרי, אבל אני פרסי, אבל אצלנו רקדו ככה. זה נגד השם. תראה בתנך, כל אלה שהלכו נגד השם, כולם בסוף הושמדו. כולם. תקרא תנך, תקרא. אם היה לך קצת השכלה, היית יודע שזה רק צרות יביא לך בחיים. אני אוהב אותך, לכן אני צועק עליך. אני יכול להגיד לך, יאללה, בסדר, נו. בסדר, נו, אתה במילא לא מבין. אז מה, אבל אני יכול, בשביל מה אני בא לפה בכלל? בשביל מה? בשביל מה באתי לפה? מה?
זה הנאה בשבילי, שדות תעופה, מטוסים, לסבול. שעה בקושי, שעתיים ישנו בלילה. יום שישי גם בקושי, כמה שעות. כל הזמן, אנשים, זה פה, מה, בשביל מה כל זה? רק בשביל שעוד שלושה, ארבעה יהודים ינצלו, עוד חמישה ינצלו. היה כאן כמה אנשים בשיעור נשים, לפחות חמש, שש, אולי שבע אפילו, לפחות שבע, שאמרו, חזרנו בתשובה בפעם שעברה שהיית, לפני שנתיים, בשיעור שנתת פה. השיעור הזה מאוד הצליח באינטרנט. חזרו לגמרי בתשובה, תלבשות צנוע, שומרות שבת. הנה, השתלם. הנסיעה שעברה הצילה כאן כמה נשמות. מהאנשים האלה יהיה להם נגיד כמה ילדים, והרבה הרבה נכדים, והרבה נינים. אלף יהודים שומרי מצוות יקומו מהביקור הזה. מה, זה צחוק? זה בטח שזה משתלם. אבל מה עם אלה שלא ינצלו? פעם אמרתי, אני מרגיש כאילו שהקדוש ברוך הוא הכניס אותי לחדר מלא ביעלומים. מלא ביעלומים. אלפים של יעלומים. אמר לי, יש לך חמש דקות, קח כמה שאתה רק יכול. אבל אסור להביא סקיות וזה. איך שאתה לבוש, תיקח כמה שאתה יכול. עכשיו אני מיד, צ'יק צ'ק נכנס, מתחיל, שם בכיסים, מילאתי את הכיסים. מיליתי את הכיסים של הג'קט, הכנסתי פה, הכנסתי בכיסים מאחורה, הכנסתי בנעליים. מיליתי את הפה שלי ביעלומים, דחפתי באף יעלומים, באוזניים הכנסתי יעלומים. כל יעלום זה 100,000 דולר, זה לא צחוק. כמה שיותר, לא? לא יהיה לי עוד הזדמנות כזאת. הכנסתי מתחת לכיפה, שמתי ככה על הכתפיים, הלכתי ככה, יצאתי. הוצאתי 500 יעלומים, נשארו עוד 5,000 בפנים, זאת אומרת הוצאתי רק 10%, 90% נשארו בפנים. עכשיו שיצאתי אני שמח או עצוב? עצוב. זו השאלה. עצוב. אני שמח או עצוב? שמח. מצד אחד נהייתי מיליונר, הנה הוצאתי 500 יעלומים, זה הרבה כסף, נגיד 10 מיליון דולר. אז ברוך השם העתיד מסודר. מצד שני אני אוכל את הלב על 5 מיליון שהתבזבזו. יכולתי לקחת אותם, רק לא הצלחתי. חלק נפלו, זה, מהכתף פתאום נפלה לי איזה יעלום, עד היום אני בוכה עליו. למה? ביעלומים מבינים שצריך לפקוט, אבל בנשמות אף אחד לא אכפת לו. אז אם אתה מציל 10% מאלה ששומעים אותך, ו-90% בסוף ימותו חילונים, איך אפשר לשמוח? אתה צריך לשמוח על מה שיש ועצוב על מה שאין. נכון, זה מה שנקרא גילו ברעדה. חג, ראש השנה, מצד אחד זה חג, גילו, גיל זה שמחה. מצד שני ברעדה, יום הדין. יום הדין! תיקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו. כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. יום הדין! יום הדין, אבל אוכלים סטייקים, חליפה חדשה, עניבה, איזה כיף, וואו, סידר את השערות, שם ג'ל, בא לבית הכנסת, אחות קטנה, פריד אל אטרש, מבסוט, יום הדין, גוזרים עכשיו עליך, על אשתך, על הילדים שלך, על כולם, יש עכשיו אפשר ליהנות מהמוזיקה, אפשר ליהנות מהסטייק, הקדוש ברוך הוא אמר כן, הנביא אמר, אכלו משמנים, מטעמים, ככה כתוב בנביא. זה היום שמחה. מצד שני, שאתה שמח, תרעד. בזמן שאתה שמח, תרעד. למה? דנים אותך עכשיו. זה דבר אחד הכי קשים שיש. איך אפשר בזמן שאני עומד מול שופט בבית משפט בבריסל? איזה וויליאמס אחד, לא יודע מה. עומד עכשיו הגוי לשפוט אותי. להיכנס למאסר או לא? ובאותו זמן שהשופט שופט אותי, הבן שלי מתחתן. אז אני עכשיו מצד אחד מאוד מאושר, סוף סוף מצאתי לו שידוך. אז הוא מתחתן עכשיו, אבל אני עכשיו עומד מול שופט גוי, עומד להכניס לי אולי 20 שנה מאסר. אני יכול לשמוח עכשיו בחתונה? אין ברירה, מה? חתונה. מצד שני, מי יודע עכשיו מה, עוד כמה דקות מה יגזר עליי? זה ראש השנה, רבותיי, אבל כמה יהודים מרגישים את זה? רוב היהודים עם הקרס בחוץ שותים בירה ומשחקים שש בכנרת.
אחי, בוא נרביץ איזה משחק. אדוני, בעוד 10 דקות יגזרו עליך אולי חיי נצח במקום נוראי. או שתנצל או שתלך חס ושלום לדיראון עולם. מה אתה עכשיו בירה שש בש? זה מה שאברהם אבינו אמר לאבי מלך, אין יראת אלוקים במקום הזה, הכל יכול להיות. יארגו אותי גם, עלו עוול בחפי. למה אין לכם יראת שמיים? ראשית חוכמה, יראת השם. ראשית חוכמה, מי זה האדם הכי חכם? אחד שרועד מהקדוש ברוך הוא. רועד לאכול טרף, רועד לעשות חתונה מעורבת. רועד שאשתו תסתובב ברחוב בלי כיסוי ראש ועם שרבולים קצרים. רועד. למה? כי ככה כתוב בתורה, זה לא אני אמרתי. זה גם לא הרמב״ם אמר, זה השם אמר. אז הרמב״ם כתב ואני קורא לכם מה שכתוב שם. זהו. איך אומרים באנגלית? You can't beat him, join him. אתם מבינים מה זה אומר או לא? אם אתה לא יכול להביס אותו, תצטרף אליו. דונלד טראמפ הבין מה שאובמה פלגמט לא הבין. הוא הבין שהוא לא יכול להתחרות עם פוטין. פוטין יקמת את כל אמריקה, אי אפשר להתעסק איתו. פסיכופת. הגרוזינים עצבנו אותו יומיים שלוש, כמעט מחק את גרוזיה. עושים נגדו סנקציות בעולם, הוא מצפצף עליהם. כל העולם איראן, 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 כל שבועיים מחר להם 10 מיליארד נשק, הקים להם קור אטומי, מצפצף על כולם. אסד עמד ליפול, שלח צבא, אמר לאמריקאים, תתקרבו, אני זרוק עליכם פצצת אטום. הביאו לשם משחטת עם פצצות אטום, זה היום הראשון של פוטין, זה היה יום לפני ראש השנה, יום. הביא לשם משחטת עם פצצות אטום, רק תעיזו להתחיל פה מלחמה. אז טראמפ הבין, you cannot beat him, join him, בוא נהיה חברים. היי, פוטין, יש לנו אויב משותף, האסלאם הקיצוני. תראה, גם אתם סובלים ממנו, יאללה, בוא נשתף פעולה. המטומטמת הזאת, נלחם ברוסיה, דורשים ממכם להפסיק להפציץ בסוריה. מה אכפת להם שהם הורגים שם מחבלים בסוריה? אני לא מבין. מה אכפת להם? שיהרגו 1,000,000 ביום. כמה שפחות מהם יותר טוב. יפה נפש ארורים, שמאלנים. מה אכפת לכם שהורגים שם 500 מחבלים כל יום? הורגים גם אנשים חפים מפשע. אבל אם לא ילכו ויתקיפו שם, אלה שלא חפים מפשע ישתו לכם את הדם עוד שנה. אתם לא רואים מה הם עושים בעולם? הם לא מבינים, אבל הוא כן מבין. הבנתם? רבותיי, בן אדם צריך להפעיל שיקול דעת, להיות חכם. אין מה לעשות, אתה לא יכול להילחם בהשם. כיוון שאתה לא יכול להילחם בו, תצטרף אליו, תהיה בצד שלו. אתה לא תפסיד מזה. איך אומרים בארץ, יש משפט, מחילה מכבודכם. אתה עושה צרכיך על הצבא, הצבא נרטב. שהצבא עושה עליך, אתה תובע ברגע. אתה לא יכול להילחם בצבא. אין ברירה, מה אתה עושה? תילחם בצבא? יגמרו לך את החיים. ימררו לך את החיים, ישים אותך 6 חודשים בצינוק. מה? מי תדבר? אחד יכול להילחם במערכת שלמה? לא. אתה יכול להילחם בהשם? עזוב צבא. השם אמר מחלל שבת מות יומת. אתה לא רועד? אתה יודע מה זה מות יומת? מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח. ונחרטה הנפש האם ישראל. אני קוראת אותך לנצח. אתמול, אחרי שדיברתי, אז אמרו לי שחלק מהאנשים אמרו כל הכבוד, דרשה חזקה, מוסר, ככה צריך. והיה איזה אחד, לא יודע מי זה, שהתלונן. אומר, מה זה? מה, אני גוי? אני מחלל שבת. אני אף פעם לא ידעתי שאני גוי בעיני השם. מה עכשיו הרב הזה בא, משוגע, אומר לי שאני גוי? אני יהודי גאה, לא? לא יודע אם בדיוק זה מה שהוא אמר, אבל זה בערך מה שהוא אמר. אתמול או שלשום? מתי זה היה? אתמול. אז אמרו לו אנשים, אבל מה אתה רוצה? הרב קורא מה שכתוב בתורה, הוא לא ממציא מעצמו. הכל כתוב. אבל הוא לא האמין. אז הוא בא לרב קלזן שיחיה, בא אליו. אומר לו, כבוד הרב, כזה, באמת כזה כתוב כזה דבר? אומר לו, כן, יראה לו איפה, במשנה ברורה, שולחן ערוך. אז מה הוא אמר? אז למה אתה לא אמרת לי? הוא בא לה, כאילו להראות לו את האמת, התקיף אותו. כאב לו. אז אני אומר, אני לא יודע מי זה היה.
אני לא יודע מי זה היהודי הזה, אבל אני אומר לכם שהוא היהודי עם הפוטנציאל הכי גדול פה. אתם יודעים למה? כשיהודי מתעצבן שהוא שומע שהוא גוי, שבעיני השם הוא גוי, או שאין לו חלק לעולם הבא, והוא מתעצבן ורותח ומקלל וצועק וזורק כיסא גם, אני גם כמעט הרג אותי מישהו פעם בדרשה. קפץ עליי מזלג, בנס איזה אחד הציל אותי. עמד לרצוח אותי. למה? אמרתי לו שהוא נשוי לאיטלקיה לגויה, אצלו בבית הייתה הדרשה. ואמרתי לו שהילדות האלה שלו, אם הם יתגיירו, הוא יכול להתחתן איתם. כי הם לא ילדות שלו. כי אם יש לך ילדים מגויה, הם לא ילדים שלך. ואם הם מתגיירים, מותר לך להתחתן איתם. כי הם לא ילדים שלך, הם גויים. ועכשיו הם יתגיירו, הם נשמות חדשות. הם לא ילדים שלך. רק מה, חכמים עשו גזרה שאסור. אבל השם אמר, אתה בן 40, יש לך בת בת 20, היא נולדה מגויה, הילדה גויה. הילדה החליטה להתגייר, התגיירה, אתה יכול להתחתן עם הבת שלך. איך אני אתחתן עם הבת שלי? זה דם שלי, מה זה? מי יתחתן עם הבת שלו? אכן החכמים אמרו, אף אחד לא יבין את זה. יגידו, היהודים זה משוגעים, מתחתנים עם הילדים שלהם. כיוון שלא יחילו לשם, החכמים עשו גזרה. אבל מה השם אמר? שהילדים שלך מהגויה הם גויים, הם לא ילדים שלך בכלל. מיליונים שרפת עליהם, בסוף הם לא באים איתך בעולם הבא בכלל. אתה נחשב רווק, מתת מת גלמוד. אין לך כלום. כמה כאלה יש באירופה? מיליון יהודים כאלה יש פה לפחות. נשואים לגויים, אנגליה, צרפת, כל פינה שהייתי. מלא. ברוך השם פה אין כל כך הרבה נישואי תערובת בבלגיה. בלגיה ופנמה בסדר, יחסית לשאר המקומות. אמריקה מעל 71% נישואי תערובת. ספרד כמעט כולם נישואי תערובת, כמעט ואף אחד לא מתחתן יהודי עם יהודי. ספרד, אין יהודים כמעט שם כבר. צרפת נורא והיום. אנגליה, מקומות כנורא והיום מה שהולך שם. כל המדינות האלה, גרמניה, זה, המלא יהודים עבודים שם. שומעים? מה זה? צחוק? בקיצור, אז אני אומר, אותו אחד שמתעצבן וצועק, סימן שהמצפון שלו עובד, שורף לו בלב, אם הוא צודק, אני עבוד, אני חייב להילחם על עצמי. אבל קשה לו להיות שומר שבת, כי הוא מלא בתאוות. הוא רוצה לעשן, הוא רוצה לנסוע במכונית, הוא רוצה לפתוח את החנות, כל אחד והשטויות שלו. קשה לו עכשיו פתאום להשתנות. אבל מצד שני הוא לא יכול להתעלם ממה שהרב אמר. הרי אם לא אכפת לו ממה שהרב אמר, זה סימן שזה שטויות בעיניו. אם יבוא ערבי יגיד לי, כתוב בקוראן שכך וכך וכך. אני אצחק לו בפנים ואתם יודעים מה אני אעשה. מעניין אותי מה כתוב בקוראן? אבל ברגע שזה כתוב בתורה, אני יודע שזה מהשם. איך אני יכול לישון בלילה? או, אז איזה שצועק, זה סימן שהוא הכי הרבה כואב לו. סימן שהמצפון שלו עובד. עליו צריכים להתביית. תילחם איתו עד הסוף, עד שתראה לו שזה כל זה 100% כתוב. הוא לא יוכל לחיות עם עצמו יותר. הוא לא יוכל לחיות עם עצמו. איך בן אדם יכול לחלל שבת ביודעין? שכל פעם שהוא מניע את המכונית, זה עבירה יותר חמורה מלרצוח ילד. לקחת תינוק, להטביע אותו באמבטיה. אתם מכירים יהודי שמסוגל להטביע ילד באמבטיה? אחד כזה חילוני, אתם מכירים? אני לא מכיר. אני לא הכרתי, אפילו ראשי העולם התחתון, שבאמת רוצחים אנשים, תביא לו תינוק חמוד בן שנה, תגיד לו, תטביע אותו, אני נותן לך מיליון דולר מזומן. תטביע אותו. יגיד לי, מה אתה משוגע? הוא יטביע אותך, כן, זה כן. הוא לא ייקח את המיליון, הוא יתבייש בזה שאתה מציע לו כזה דבר. אז למה באמת לא מתרגשים? גם שאנשים יודעים, לא מתרגשים. שומעים? אבל ברגע שאתה רואה שאם תטביע את התינוק, אתה מקבל עונש יותר קטן מזה שאתה מדליק חשמל. אש בשבת. על זה שאתה מדליק אש בשבת, אתה תקבל עונש יותר גדול מזה שהטבעת את התינוק. מה, אני כתבתי את התורה? אני לא מבין, מה? זה מה שכתוב בתורה. עונש סקילה לעומת הרג, זה הרבה יותר גרוע סקילה, קראת, רוצח הוא לא נחשב גוי, הוא יהודי רשע, מחלל שבת נחשב 100% גוי, גוי, הוא לא קוברים אותו בבית קברות של יהודים,
במחלקה של רוצחים יהודים ששמרו שבת, 20 יהודים רוצחים שומרי שבת. עיר מקלט. והביאו לשם יהודי שבחיים לא הרג נמלה, יתוש הוא לא הרג. הוא לא יכול להרוג ידוש, קל וחומר לא להרוג בני אדם, כן? אבל הוא מחלל שבת. רק זה. וקברו אותו בין הרוצחים, הארורים. מה זה רוצח? רוצח זה בן אדם, זה מפלצת. מי יכול לרצוח? קברו את המחלל שבת הנחמד, הרופא. קברו אותו בין הרוצחים. חייבים להוציא אותו, זה בושה לרוצחים. חייבים להוציא אותו משם. אי אפשר להשאיר אותו קבור ביניהם. למה? אין קוברים רשע גדול אצל רשע קטן. הרוצחים ביחס אליו הם פחות רשעים. ככה כתוב בהלכה. אני יודע שאתם מתעצבנים, אבל אתם לא צריכים להתעצבן עליי. יש לכם עצבים, זה על הקדוש ברוך הוא. תלכו לכותל המערבי, תכתבו לו מכתב. ריבונו של עולם, לא מקובל עליי. מה, אני יותר גרוע מהמחבל הזה שרוצח אנשים? איך זה יכול להיות? תסתדר עם השם. אבל עד שהשם יענה לך על המכתב, כדאי לך לשמוע בקולו. עד שיענה לך. כל עוד לא ענה לך, איך אתה יכול להסתכן? רבותיי, בן אדם חייב לשמור על כללי הצניעות. הרבנים אין להם ברירה, אמרתי, אני מלמד עליהם זכות, אין להם ברירה. רבני קהילות לא יכולים להגיד לציבור שלהם את האמת. כי למה? אני בא לפה ואני הולך. מקסימום תקללו אותי. מה קרה? אני לא באתי של כסף, לא מקבל משכורות פה, כלום. תאהבו מה שאמרתי, תחזרו בתשובה, הרווחנו כולנו. תקללו אותי, לא רוצים לשמוע. זה כבר לא בעיה שלי, אני את שלי עשיתי. הרב של הבית כנסת, הוא צריך לחיות איתך פה יום יום. הוא יגיד לך בפנים, אתה יותר גרוע מרוצח, אתה לא יכול יותר לבוא, אתה לא יכול לשבת איתו בשולחן. כי אתה יודע מה הוא חושב עליך. כי אתה יודע מה התורה אומרת עליך. הוא לא יכול. חוץ מזה שיפטרו אותו תוך יומיים, כן? בכל הקהילות, הרבנים לא יכולים לדבר אפילו על איך שאנשים מתלבשות. חציות מיני, עקבים, טונות של איפור ובוסם, גמרה את כל הדיוטי פרי. טוב, דחילק, זה שבת, תפילה. תפילה! מה את באה לכאן, מה זה פה? תצוגת אופנה? כולה חשופה, כולה ככה. יש כאלה גם באים עם טלפון לבית הכנסת. עוד היא מוציאה את הטלפון מהעזרת נשים. יציק! חייך! בשבת, ארון הקודש, התורה פתוחה. יציק! חייך! יותר גרוע מרצח. אם היא הייתה מוציאה עכשיו איזה ויורת ברב, מה היו עושים לה? כל הארץ הייתה רועשת וגועשת. אם היא הייתה מוציאה אקדח ויורד ברב, זה עבירה יותר קטנה מלהדליק את המצלמה ולצלם. בשבת? בשבת. באמת עובד בשבת? כן. שומעים או לא? לא, לא בשבת. בשבת זה גם חילול שבת. ביום חול. יש שאלות על מה שאמרתי או על מה שלא אמרתי לפני שמסיימים? קודם כל, אסור לדרוך בחתונה מעורבת. אסור, אפילו אם זה אח שלך. היום אח עושה חתונה. מה? היום אחי עושה חתונה. אני לא הלכתי לחתונה של אחותי. לא הלכתי. אני מאוד אוהב את אחותי, וכבר זכיתי להחזיר אותה ואת בעלה ושיהיו שומרי מצוות. אבל אז, לפני הרבה שנים שהם התחתנו, הם לא היו שומרים. ועשו חתונה חילונית, ולא הלכתי. למרות שאני מאוד אוהב את אחותי, ובאמת נשמה טובה, אני אוהב את השם קצת יותר ממנה. והאמת, גם פוחד ממנו קצת יותר ממנה. נכון שלא נעים מאחותי, מאוד שזה היה לא נעים. ברור שזה לא נעים, זה ניסיון. אבל מהשם הרבה יותר לא נעים. כי אחותי מקסימום לא תדבר איתי, זה הכי גרוע שיכול היה להיות. מה היה קורה? היא לא הייתה הורגת אותי. היא הייתה ברוגז איתי, נגיד. היא גם לא כעסה, היא הבינה. אבל נגיד שהיא הייתה ברוגז איתי. לא הולכים בכלל? בכלל לא הולכים. עכשיו, אם אין לך ממש ברירה, ואתה יודע, אבא יעשה בלגן, והדודים, ויהיה מחלוקת, לחופה יש מתירים ללכת, רק לחופה. איך שנגמרה החופה, חייבים לצאת משם. ואני אומר לך, שאני דעתי שגם לחופה אסור ללכת. ואני אגיד לך גם למה. אם עכשיו היו עושים מסיבה באולם,
שמטרת המשימה זה לירוק על אבא שלך בפרצוף, לשים תמונות שלו על הרצפה ולירוק. ורוצים שתבוא, גם לרקוד יחד איתם. ותגיד להם, מה, השתגעתם? אני אבוא לרקוד איתכם על התמונות של אבא שלי על הרצפה? איך אני אעשה כזה דבר? יגידו, לא, לא, אל תדאג, אתה לא תרקוד. אתה רק תבוא לקבלת פנים, ייגמר, תלך. אתה לא תיכנס לדרוך על התמונות, אל תדאג. אתה תהיה בחוץ. אתה תסכים לבוא, או שאתה כבר עם האנשים האלה לא תרצה שום עניין. אתה לא תסכים לבוא, נכון? אז זה שבא לחופה, הרי זה חילול השם. זה האנשים שם מתחת לחופה לא לבושים. לא לבושים. וגם כל מה שקורה באולם מרבה חוסר צניעות ואיך שאנשים לבושים. ואתה יושב שם ועוד שנייה עשו ריקודים ויהיו שיקורים והתחבקו והתנשקו. ומי יודע מה עוד יצא משם? יהודי ירא שמיים יכול לדרוך במקום כזה? איך אפשר? אבל מצד שני אני מבין אתכם ואני מבין שקשה ללכת נגד הלב. כיוון שיש גדולי תורה שמתירים ללכת לחופה וללכת מיד אחרי, מי אני שיחלוק עליהם? יש לך על מי לסמוך. אם אתה יודע שזה אח או אחות או משהו ממש קרוב, לך לחופה ותלך. רבנים שיושבים בחתונה מעורבת? מחילה, אני לא רוצה אפילו להגיד מה דעתי על זה. תחשב לבד, איך אפשר? איך אפשר? אף רב לא הולך, רב אורתודוקסי יושב בחתונה מעורבת שנשים רוקדות לידו? עם הגב, עם הגב. עם הגב. טוב שהוא לא שם משקפיים של סטיבי וונדר גם. אתה יודע, שהוא לא אוכל לראות אולי. האדמור מסלוק משהו. משקפיים מסלוק. טוב, זה מציאות הידע, זה מציאות. כן. בקיצור, אם הולך, אם לא, אתה מתבייש, לא לעשות את זה, לא נעים, בכלל, מה זה נחשב בכלל? אסור ללכת, אין ברירה. מקסימום ללכת לחופה, זהו. בחופה לצאת. אתה יודע מה ישנה את הקהילה הזאת? האנשים פה כולם טובי לב. כולם אנשים טובים. אני מכיר הרבה פה, אני כבר לא פעם ראשונה שאני פה. האנשים פה הם טובי לב, זה לא רשעים עכשיו, אכזרים, שבאים למרוד בהשם. זה סתם טיפשות. של הכיף, של המוזיקה, של הריקודים, של החיבוקים. זה לא בשביל ללכת נגד השם, ודאי. אני לא מאמין שיש אחד שהכוונה שלו להכיס את השם. ודאי שלא. גם אף אחד לא רוצה להביא גזרות על הבן שלו או על הבת שלו. גם זה בטוח שלו. אבל זה טיפשות. כי בסופו של דבר, העונש הוא אותו עונש. בין בעשית בכוונה, בין בלא, עשית נגדי וזה חילול השם. והעונש על זה הוא נורא והיום, אפילו יום כיפור לא מחפר על זה. יום כיפור לא מחפר על חילול השם. רק מוות מחפר על זה. כל העבירות בתורה אתה יכול לקבל. אתה חוזר בתשובה, מתבייש, מתחרט, עושה וידוי כל יום. מפסיק כמובן לעשות את העבירה. יום כיפור עובר. ואתה מקבל איסורים, סבל, מכות, מחלות, הפסדי ממון, עד כאן הכל נמחל, חוץ מחילול השם. חילול השם לא נמחל, אפילו בן אדם קיבל סרטן, 10 שנים קימו בבית חולים, מחטים, ירד לו השערות, מתו לו בנים, ביזנס שלו הלך, איסורי איוב, לא מחפר חילול השם. רק המוות מחפר חילול השם. תקראו ברמב"ם, הלכות תשובה. שמעתם מה אמרתי? זה לא אני אומר, זה אני קורא לכם מה כתוב בתורה. ללכת בחתונה שרוקדים בחורים ובחורות כמו בדיסקוטק, מה הולך שם? מוזיקה של גויים וריקודים וזה, ואחד שיש לו כיפה שמכירים אותו בבית הכנסת, שהוא בא, מתפלל כל יום בתפילות, אין חילול השם יותר גדול מזה. אין, אין. הבנתם? עכשיו לא רק זה, אנשים אחרים לומדים ממך. אמר לי פה איזה אחד, אני הלכתי לאיזה חתונה ויצאו איזה שני אנשים לדבר איתי בחוץ. כשהתחילו הריקודים יצאתי החוצה. איזה אחד אמר לי פה בקהילה, פתאום יצאו איזה שניים החוצה, כנראה לעשן. למה אתה בחוץ? אמרו לו. אמר להם, אסור להיות בפנים, ריקודים מעורבים. אמרו לו, אבל פלוני אלמוני שיותר דתי ממך הוא בפנים. מה רוצים, מה רואים מפה?
שאלה אם יכלו לחזור בתשובה, בגלל אותו הדתי הם לא יחזרו בתשובה. והוא ישלם על זה בעולם הבא. כי בגללו שני יהודים איבדו את העולם הבא שלהם. ואם בן אדם דתי נכנס למסעדה, והוא לא סומך שם, והוא לא יודע מי זה שם, סתם, אני יודע מה היה באיזה מקום, הוא נכנס, ראה איזה דתי עם זקן, פאות, זקן, כובע, אם החסיד הזה אוכל פה, חסידים מחמירים בהכשרות, זה בטוח בסדר, יאללה, הנה ראיתי כמה חסידים יושבים, אוכלים, כשר, אכל, בסוף התברר שהיה טרף, מי ישלם על זה? החסידים. מה לנו ולא? אנחנו אמרנו לו לאכול? אתם ישבתם שם ואכלתם, הוא שמח עליכם. כן, אתם משמשים דוגמה, מה? הבנתם? אין מה לעשות, אני אומר לכם דברי אמת. אין מה לעשות, הלוואי שהייתי יכול להגיד אחרת. הלוואי, תאמינו לי, אם היה תלוי בי, הייתי מבטל 99% מהעונשים. הכל הייתי מבטל. אבל מי אני בכלל? מה, אני יכול לבטל משהו? מה? יש רב בעולם שיכול לבטל אות אחת או הלכה בשולחן ערוך? מי יכול לבטל כזה דבר? אני אומר לכם לטובתכם, אם עוד 10 אנשים פה יפסיקו ללכת לחתונות מעורבות, תראו איך כל הקהילה תשתנה. מה, חצי משפחה לא באים? מה, איך כל הארץ השתנתה? איך חילונים בארץ בעל כורחם עושים מופרד? חזרו להם מלא מהמשפחה בתשובה, לא יבואו. אין להם ברירה. למה כל החילונים מוכרים גלת כשר במסעדות בארץ? מה להם ולכשרות? הם אוכלים שפנים בבית. בבית הוא אוכל שפנים וחזיר בשבת על האש. איך יש לו מסעדה גלת כשר באשדוד, באר שבע, תל אביב? איך? לא יבוא אף אחד. חצי מהם אוכלים כשר, מה? יש חילונים גם אוכלים כשר, דתיים אוכלים כשר. ברגע שאמרת לא כשר, כבר חצי מהציבור לא יבוא. אין לו ברירה, הוא רוצה ביזנס, הוא נכנע. למה אלעל כביכול לא טסים בשבת? לא מחללים שבת, למה? הרי הם לא דתיים. מי זה אלעל? מה, יש שם חרדים? למה? 80% מהביזנס שלהם זה חסידים ודתיים. ברגע שהם יודיעו, אנחנו הולכים לטוס בשבת, תוך חודש הם בנקרפט. על המקום הם פושטים רגל. זה החברה היחידה שבלי הדתיים הם פושטים רגל. חברות אחרות, עם דתיים, בלי דתיים, בסדר. אבל בארץ, ניו יורק, ישראל, כל טיסה, הרוב דתי במטוס. כמעט כולם דתיים, במיוחד שיש את היורצייט של הרבי מלובביץ', שבאים לך איזה 30,000 חבדניקים מכל העולם לניו יורק. ממלאים מאות מטוסים. עכשיו אלה שנוסעים לברסלב, לאומן, איזה 20,000-30,000 נוסעים לשם. יש להם מלא ביזנס מהדתיים, הדתיים טסים הרבה, יש הרבה יהלומנים, יש הרבה משפחות, חתונות, כל אחד יש לו איזה 10 ילדים, אחד בלונדון, אחד כאן, הדתיים הם הקהל הכי טוב לחברות התעופה, לכן אין להם ברירה, מה לדלטה ולשמירת שבת בקו של ישראל, הם לא טסים, למה? אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לרצות את הקליינטים, ברגע שהציבור יפעיל לחץ, כולם יעשו מופרד. זהו, ואז יהיה כבר ברור, כל הקהילה עושים כשר, הכל כשר, כמו שצריך, ואז יהיה הרבה יותר ברכה פה, מה אתם חושבים? הרבה יותר ברכה. אני רוצה קודם כל להודות לאביי שארגן את כל הנסיעה הזאת שבאתי לכאן, וכל האחרים שעזרו לו, ברוך השם, יש הרבה צדיקים שעוזרים, יש כאן הרבה דיסקים, הבאנו המון דיסקים, אלפי דיסקים הבאנו לכאן, אני מתחנן אליכם. כל אחד ייקח חבילה, לפחות 50 איש תחלק להם. מה אכפת לך? תציל עוד כמה נשמות, זה יבוא לך לחשבון. מה עולה לך? הנה, קח שני דיסקים מתנה. שמע, זה טוב. אח שלך, דוד שלך, שותף שלך, קליינט שלך. כדאי לך. אתה יכול להרוויח נצח נצחים בדקה. נתת לחילוני דיסק, הוא מכניס באוטו, נוסע יום יומיים, משתגע. וואו. אחרי זה הוא נכנס ביוטיוב, כל היום שומע הרצאות, באפליקציה. הוא חוזר בתשובה, אפילו אתה לא חזרת בתשובה, אבל הוא חזר, הוא מציל אותך. אתה מגיע... זה לא... יש דיסקים לאוטו ויש דיסקים שזה DVD. יש גם וגם. מי שמעוניין, הדיסקים הכל בחינם. מי שמעוניין...
נגיד שכבר באוטו אין לו דיסק, או שהוא רוצה נגיד במחשב או כל מיני מקומות ואין לו שם דיסק, יש כזה שנקרא USB, דיסק און קי, זה עשינו מיוחד עכשיו, יש כאן את כל ההרצאות שנתתי ב-20 שנה האחרונות בעברית, הכל פה, וכל הסרטים שלי, יש עשרות סרטים, כל תורה ומדע, עימות עם הכומר, חיים אחרי המוות, תכלית החיים, שבת, עולם הבא, הכל יש כאן, ימות משיח, 20 דולר או 20 יורו, יש לך פה 32 גיגה בייט, זה כמו 50 MP3 דיסקים, 50, הכל כאן 20 דולר, אתה יכול לחבר את זה למחשב, לטלוויזיה, לאוטו ולטלפון, בכל מקום, הכל כאן, מקום לסחוב דיסקים לעצמך באוטו, יש גם מכוניות שאין להם את הדיסק כבר וזה, יש לך כאן הכל, נשארו לי עוד כמה בודדים, 20 דולר, זהו. מי ש... מה? בבקשה, הרווחת. הבנתם? נזכה למצוות. עוד שאלות לפני שסיימנו? כן. קטן שקידש אבא אמרת, שקידש אותה. עוד פעם? רגע, רגע, תקרא לו רגע חזרה, תקרא לו, אני נתתי לו בטעות של אנגלית. תקרא לו, תקרא לו. תקרא לו, אני נתת לך בטעות של אנגלית, תביא לי זה. זה עברית. סליחה. כן. עם אבא קדש, אבא קטנה. קח את זה. תודה. עם אבא קדש, אבא קטנה. כן. כן. רגע, כן. עם אבא קדש, קדש לעולם. עם אמא קטנה. תזכה למצוות. כן. עם אמא קדש, אז יכול לעשות מיון. כן, מיון, נכון, אם אבא, צודק, אם אבא לא יכול לעשות מיון, אח ואימא, אח ואימא יכולים למען, ככה זה גמרא ביבמות, צודק, נכון, תודה רבה. עוד שאלות, כן. אם בן אדם מחלל שבת, אז הוא עכשיו כיבוי לכל דבר. אלא אם כן הוא היה תינוק שנשבע. בסדר, אבל נגיד הוא יודע והוא מחלל... כן. עכשיו, אוכל, האוכל הזה עכשיו בשום גוי? ככה כתוב, שולחן ערוך, זה בישול גויים. זה אשתו של מישהו. כן. מכינה אוכל ועם חיל שבת זה מזיד, מותר לכל לבעל, כאילו שומר שבת מותר לכל מהמאכל שלה? לפחות שידליק את האש לפני. אם לא ידליק את הסוג. בעיה, יש מקלים בזה, אבל הלכה בשולחן ערוך, אסור לאכול בישול של מחלל שבת, זה בישול עקום. מה אני אעשה? זה הדין. כתוב ביחס כן, בעל כוחה, נכון. הוא אמר, כן. כן. גם והגנב, הפום מחתר את הלפלט, בן של המחתר עשוי, החמנה הקר היא לעזור. רגע. בקשר לריבית. כן. אז ביחזקאל, בילקוט שמעוני, את פול שאלה, שאל אותי במקרה מישהו. תודה, שלום. חזק וברוך, כל טוב. פה במקרה שאלת מישהו, איפה כתוב, סימון, תלחץ פה על על האדום. שהמתים, כל המתים שאחרי יחזקאל, כולם 600 אלף. תודה רבה לכולם, רבותיי, תודה רבה.